שלום שלום, שבת שלום, אי שרון, מה שלומך? שבת שלום, מה שלומך? בסדר, בסדר, לפני שנדבר על איראן ואני לא יודע על מה, כל המזרח התיכון והבלגן הזה... לא, אני אגלה על איזה מסכים אתה דבוק כל הזמן. נכון, אני אומר לך, זה אירופה בישראל. כל הזמן, לא, את לא מבינה, זה הכי מעניין, זה הכי מעניין. עכשיו תגיד אתה מה הכי מעניין. טוב, זה אירופה בישראל, בירושלים, הג'ירו דאיטליה. זה פשוט מרגש לראות את זה, באמת מרגש. תראי את התמונות האלה, את הקהל שישנו, שאנשים יצאו לרחובות, מין אפנינג כזה. כן, אני חייבת להודות שהדבקת אותי, כן? כן, ואני רוצה אבל להגיד משהו. זה רמה אדירה של ספורט, זה אחד מאירועי הספורט הכי גדולים והכי נצפים. יש צפייה אדירה היום בכל אירופה לאירוע הזה, לאירוע שיהיה מחר, וכמובן לאירוע שיהיה ביום ראשון, שזה יום צפייה מסיבי באירופה. אנחנו כאן חיים, את יודעת, היורליג וכל הדברים האלה, זה אירועים זעירים, קטנטנים. לעומת האירוע הזה בחירת צפייה. אבל לפי מה שהסברת לי, מחר זה מרוץ בין תל אביב לחיפה, מחורתיים. כן, מבאר שבע לאילת. אבל כל הקבוצה, כולם ביחד. היום הם נגד השעון, זאת אומרת, כל אחד נמדד זמנו, במרחק של כמעט 10 קילומטר, וכל אחד נמדד הזמן, הזמן המהיר ביותר הוא שינצח בסופו של דבר. אבל היום זה יום הקל, כן? כן, אבל זו תחרות של 3 שבועות. קשה מהם כמוה. שאלו אותי היום, הם עולים את העלייה לבצלאל, כולם היום מאוד נרגשים, עלייה לבצלאל בירושלים. שמי, הם עולים את האלפים החבר'ה האלה, בלי שום בעיה, כן? כן, אבל עדיין זה פרסומת אדירה לישראל. אדירה, כן? גם רואים את הנופים השונים, מצד אחד צפון, מצד שני דרום, בירושלים. הייתה היום אווירה אדירה בירושלים. ואני התקנתי בבוקר, אמרתי, די, נמאס לי מהפקקים, ועוד פעם סוגרים את העיר. אתה יוצא החוצה, אתה מריח משהו אחר. אתה חגיגה. זה היה כיף גדול, כן? בהחלט כן. כיף להתחיל ככה פעם אחת, לא? נכון. לא דיברנו על איראן. כן, כן. נדבר מספיק ככה. שלא יחס נתניהו, לא דיברנו על איראן. תכף נדבר גם על זה. טוב, נגיד קודם כל ערב טוב לקרן רפאלי, מבזק החדשות. ערב טוב, אורי, השעה 5, ואנחנו בעדכון החדשות לשעה זו. יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן מתנצל על נאומו האנטישמי ברמאללה במועצה הלאומית הפלסטינית. שבו אמר כי התנהגותם של יהודי אירופה הייתה בין הגורמים לשואה. בהודעה שפרסם אבו מאזן אומר, אם מישהו נפגע מדבריי, במיוחד בני הדת היהודית, אני מתנצל. לא הייתה לי כוונה לפגוע, יש לי כבוד רב ליהדות. אבו מאזן הוסיף בהודעתו כי השואה היא הפשע הנתעב ביותר בהיסטוריה, וגינה את האנטישמיות בכל צורותיה. בסוף הודעתו אבו מאזן שב והביע את המחויבות שלו לפתרון שתי מדינות שישכנו זו לצד זו בשלום ובביטחון. אבל למרות הדברים האלה, בירושלים לא כולם מקבלים את התנצלותו של יושב ראש הרשות הפלסטינית. שר הביטחון אביגדור ליברמן צייץ בחשבון הטוויטר שלו. אבו מאזן הוא מכחיש שואה עלוב שכתב דוקטורט על הכחשת שואה, ולאחר מכן פרסם ספר על הכחשת שואה. כך יש להתייחס אליו. התנצלותו אינה מתקבלת, כך אומר ליברמן. מכאן למתיחות בדרום. בגבול רצועת עזה, כ-1,000 פלסטינים מתעמתים עם כוחות צה"ל, זה סוף השבוע השישי ברציפות. בעזה מדווחים כי נערים פלסטינים הצליחו להפיל רחפן של צה"ל באזור חאן יונס לאחר שרגמו אותו באבנים. מצה"ל נמסר כי הרחפן רחפן צילום וכי אין חשש לדליפת מידע וכי נסיבות נפילת הרחפן נבדקות. במשרד הבריאות בעזה מדווחים על יותר מ-40 פצועים בהתפרעויות בגבול, 25 מהם נפצעו מירי. כתבתנו דנה בן שמעון מוסרת כי גם בשעה זו נמשכות הפרות הסדר ליד גדר המערכת. צעירים פלסטינים מתגודדים, מבעירים צמיגים ומעיפים עפיפוני תבערה. במקביל, משפחת גולדין מקיימת אירוע מחאה מול גבול הרצועה בקריאה להשבת גופתו של בנה המוחזק בידי חמאס. שמחה גולדין אומר כי במשך 4 שנים הממשלה לא מצליחה להחזיר את הבנים, אין לה שום זכות להוציא חיילים לקרב. הנה. אם במשך 4 שנים הממשלה לא מצליחה להחזיר חיילים, אז אין לה שום זכות להוציא אותם לקרב. לא משאירים חיילים מאחור, כל ישראל ערבים זה בזה, וחייבים להחזיר את החללים שלנו לקבר ישראל. רוסיה אומרת כי היא תכבד את המחויבויות שלה בהסכם הגרעין עם איראן כל עוד מדינות אחרות יעשו זאת. כך מדווחת סוכנות הידיעות אינטרפקס מפי דוברת משרד החוץ במוסקבה. עוד אמרה דוברת משרד החוץ כי העיצומים של מועצת הביטחון נגד איראן לא יחודשו אם תפרוש ארצות הברית מהסכם הגרעין. Россия продолжает выполнять свои обязательства по данному документу и будет придерживаться этой принципиальной линии, пока остальные участники действуют в полном соответствии с условиями договоренности и резолюции Совета Безопасности ООН 2231. מכאן במעבר חד להיסטוריה בירושלים, שם יצא היום לדרך אחד מאירועי הספורט הגדולים בעולם, מרוץ האופניים השני בגודלו, ג'ירו דה איטליה, בפעם הראשונה בישראל. במרוץ משתתפים כ-200 רוכבי אופניים מרחבי העולם, ולראשונה גם נבחרת ישראלית. בעקבות מרוץ האופניים נחסם לתנועה כל מרכז העיר ירושלים, כעת הם נפתחים לתנועה בהדרגה.
השלב השני במרוץ, מחר, ייסעו הרוכבים מחיפה לתל אביב, כביש החוף והצירים המובילים אליו ייחסמו לסירוגין, בשעות הצהריים ייחסמו בתל אביב, רחובות מרכזיים ברחבי העיר, בהם סדרות רוקח, רוטשילד, רחוב אבן גבירול וסלמה והרחובות הסובבים. פרטים על מפת החסימות המלאה אפשר לקבל באתר כאן מוקד התנועה. Love Israel. Had a great time. Been here since Monday, last Monday. Oh, it was great. We had a great time. Saw a lot of things. It's a big race. An honor to be in the race, so fun. ועדת פרס נובל בשוודיה הודיעה בצעד חריג כי פרס נובל לספרות לא יוענק השנה. הסיבה לדברי האקדמיה בסטוקהולם נעוצה בטענות לניצול מיני שהחתימו את המוסד כולו. מדובר בפעם הראשונה מאז שנת 1943 שהפרס בתחום הספרות לא יוענק. עכשיו לתמונות שהן מגיעות אלינו מהוואי, שם פונו עד כה יותר מ-10,000 בני אדם בעקבות התפרצות הר הגעש קילווה. זאת לאחר שהלבה שנפלטה מהר החלה לזרום לעבר אזורים מיושבים. כתב חדשות החוץ איתמר מאירי מוסר כי בכמה מוקדים משתוללות שריפות מקצתן בקרבת כפרים. מומחים מזהירים כי ההתפרצות עלולה להימשך זמן רב וייתכן כי תושבים נוספים יפונו. ואצלנו, תחזית מזג האוויר, מחר תהיה ירידה ניכרת במידות החום, ייתכן גם גשם קל ביום ראשון ללא שינוי, ביום שני ויום שלישי ירד גשם מקומי ברוב אזורי הארץ. שימו לב, חשש לשיטפונות בנחלי המזרח והדרום. עד כאן העדכון שלנו כעת בחזרה ל-65 שלכם, שרון וקסלר ואורי לוי. תודה, תודה. חשש לשיטפונות, מדברים על זה אחרת עכשיו, נכון? כשאומרים חשש לשיטפונות. תראה, אין לנו ברירה, אלא באמת להתייחס לזה בצורה רצינית, אבל כמובן שיהיה עדכונים מתי כן עוצמתי יותר, מתי פחות. טוב, לא נדבר הרבה על פוליטיקה בתוכנית היום, אבל נעלי עכשיו לשיחה קצרה. איזה שהוא משברון בכל זאת. כן, את זאב קם, כתבנו מהכנסת, שלום זאב. שלום חברים, שבת שלום. טוב, אז פסקת ההתגברות, נתניהו לא ממש ממהר עם העניין הזה, נכון? לא, נתניהו רוצה, תשמע, אם נדבר ככה על גלויות, אז נתניהו מזהה תלוי בו, אני מניח שהיה שמח לדחייה יותר ארוכה מאשר שבוע, אבל לפחות בהתנהלות הטקטית מול הבית היהודי, הוא מבקש מהם דחייה של שבוע נוסף, הוא מסביר את זה בשני נימוקים, הוא רוצה גם להיפגש פעם נוספת עם נשיאת בית המשפט העליון השופטת חיות, והוא גם רוצה לנהל שיחות עם שר האוצר כחלון, כדי לראות האם אפשר להגיע מולו, לאיזושהי הסכמה על מצווה, כי הרי כחלון הרי ידוע מתנגד לפסקת ההתגברות באופן המורחב שלה. נזכיר מה זה פסקת התגברות. זה בעצם חוק שמאפשר לכנסת להתגבר על פסיקות של בית המשפט העליון, כאשר בית המשפט העליון רוצה לפסול חוקים של הכנסת, והשאלה, אורי ושרון, זה האם ביום ראשון אנחנו הולכים לראות אימות פוליטי, סוער ואפילו מלוכלך בין נתניהו לבין בנט, כי בנט פעם אמר אני לא מוכן לדחות בשבוע, או שבשנייה האחרונה, ברגע האחרון, אחרי מסע ומתן אינטנסיבי, יצליחו להגיע לאיזושהי הסכמה, כרגע עוד לא ברור לאן זה הולך. תחשב לי לנחש שזה יהיה בסדר ביום ראשון, לא לדאוג. אני יכול להבטיח לך, לשניכם בעצם וגם לצופים, לא על זה טיפול הקואליציה, ודאי לא שבוע הבא. יש אגב מספיק סיבות אחרות למה זה יכול להתפוצץ בהמשך. כן. לא על זה ולא בעיתוי הנוכחי. כן. טוב, תודה זאב. טוב, תודה רבה. שבת שלום. טוב, הבטחנו שנתייחס לאיראן באריכות. מה זה נתייחס? אנחנו רוצים להתייחס לזה משלוש זוויות שונות, והפעם הפאנל כולו נשי, כבוד. אז קודם כל נגיד ערב טוב לאיילת סביון, ולמיקי ירונסון, ולאילית בראל. ואולי נתחיל איתך, אילית. נתניהו הציג, חשף את כל מה שהצליחו להביא, והייתה מסיבה מאוד גדולה. נאמרו שם באמת דברים חדשים? קודם כל, אני לא בטוחה שהוא חשף את כל מה שהצליחו להביא. הוא חשף מה שהוא חשף, וזה באמת מעניין לחשוב על הדברים שהוא לא חשף. זה חשוב להבין שכנראה שיש שם עוד אינפורמציה. התשובה היא לא לגמרי קונקלוסיבית לגבי מה חדש, כי אין שום ספק שיש כאן ראיות חותכות. זאת אומרת, יש כאן חומר שמעיד בדיוק על הכוונות הצבאיות, הגרעין הצבאיות של איראן, על הממדים הצבאיים של התוכנית שלה, דברים שהיא הכחישה בעבר. אז מהבחינה של הראייתית, לו היינו בבית משפט, אז היה כאן חידוש. אבל אנחנו בזירה של יחסים בינלאומיים. בזירה הזאת אני לא חושבת שהיה מישהו שישב לשולחן בתהליך המסע ומתן של ה-P5 plus 1, המעצמות שניהלו את המסע ומתן הזה, שלא חשב מלכתחילה שאיראן משקרת לגבי הכוונות הצבאיות של תוכנית הגרעין שלה. אבל הוא חשף בדיוק בעניין הזה, בנקודה הזאת, ולא כל כך דיברו על זה, הוא חשף את השקר של איראן. הוא הראה אותם אומרים, אנחנו לא
מנסים לייצר פצצה גרעינית, נראה שכן. אני שבה ואומרת, אין שום ספק שהוא הראה ראיות חותכות לגבי זה, אין שום ספק שהיא שקרה. אני גם לא חושבת שאיזשהו ספק באמת בקרב המעצמות שעשו את המסע ומותן, הייתה שהיא משקרת לאורך כל הדרך, כי הרי מה הלוגיקה? אם היא לא משקרת, אז למה לעשות עליה סנקציות, ולמה בעצם לכפות עליה את ההסדר הזה? אז ככה שיש כאן... בעצם זה עולם שהוא כולו עפוף בשקרים, לא כל העניין הזה של הגרעין. זה לא... בעיקר במעטה של סודיות, ובוודאי שהיה ככה שיש כל מיני עניינים של הסתרה, לוב הסתירה את תוכנית הגרעין שלה, בוודאי הרבה שקרים בנושא הצפון קוריאני, הייתה לנו תוכנית ראשית בסוריה. היו גאים בתוכנית הגרעין שלה. בשלבים מסוימים, הם היו אסטרטגיים לגבי זה. בגאווה ובאיום. בשלבים מסוימים, זאת אומרת, צריך להגיע לאיזשהו שלב שאפשר להציג את התוכנית, כדי שהיא תהיה גם וייבילית ותוכל להמשיך להתקיים. יש כנושא חשוב במה שהוצג, ספציפית במערכת היחסים של איראן עם הסוכנות לאנרגיה, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, ועניין של הממדים הצבאיים של התוכנית שלה, שבעצם הוסט הצידה במהלך ההסכם, דבר שישראל התריעה עליו כל הזמן, ובאמת איראן מעולם לא, בסוף לא באמת נדרשה, נדרשה, אבל לא הסכימה, לא הייתה תוצאה של איראן שמודה בעבר שלה, של החריגות וכל זה. זה שרת את ההסכם ושרת את המעצמות. אז כאן יש משהו שבעצם מקשה מאוד להתעלם מהעניין, אבל הוא לא הראה שהוא מפרה של הסכם הגרעין, כפי שהוא עומד היום, וזה גם חשוב. בוא נדבר רגע על היעד של האיראנים. למה גרעין איראני? זה גרעין מה? גרעין התקפי, מתוך כוונה לתקוף? האם רק אנחנו המטרה של הגרעין הזה, או שזה סוג של התחמשות כדי לייצר מה שנקרא מאזן אימה או דברים מהסוג הזה? תראה, אנחנו תמיד נוטים להבחין בין כוונות לבין יכולות, כי כוונות אנחנו צריכים נורא לנחש בהן, ויכולות אנחנו יכולים לראות, יש או אין. אז אנחנו תמיד כישראלים מכוונים למנוע יכולות, כדי שלא נצטרך להישען על הכוונות הטובות של אויבינו. באופן כללי, תוכנית הגרעין האיראני התחילה כעניין הרתעתי, רצון באמת לייצר איזושהי הרתעה, ובמיוחד אחרי מלחמת איראן עיראק, כל מה שקרה והעולם שלטענת איראן שתק, והיא מצאה את עצמה בצד, מותקפת על ידי נשק כימי, ואף אחד לא בא לעזרתה וכיוצא באלה, וזה תפס באמת תאוצה. אז היעד הראשוני זה לא, זה כמובן לא ישראל. אני חושבת שתחילת התוכנית לא הייתה מכוונת כלפי ישראל, אלא כלפי עיראק, ובכלל כלפי הסביבה, הם כן רואים את עצמם כזרים בסביבה שהיא לא פרסית, והם יוצאי דופן וכיוצא באלה. כן, אבל אחרת איראן רק מאוד עוצמתית מבחינת בהחלט, האיראנים. בהחלט, חוויה טראומטית כן. לאיראנים, אבל אנחנו כישראלים לא יכולים להתעלם מהעובדה שתהיה מעצמה בעלת נשק גרעיני. עכשיו, אם מתייחסים לעובדה שלפי פרסומים זרים, ולכאורה לישראל יש יכולות גרעיניות, אז ברגע שנוצרת באמת מעצמה גרעינית, ואנחנו לא שם, אחרת, חוצה את הסף, מתגרענת, אז אוטומטית נוצרת מערכת יחסים גרעינית, אם היא מכוונת ואם לא, ובמקרה הזה, בגלל הרטוריקה המאוד קשה בין המדינות, היא גם, היא באמת כן. מאוד עוינת. הילד, כמה אמרו השבוע ביבי נתניהו באיראן? כמה דיברו על זה בקיצור? זו השאלה. מדברים על זה. כן. אני אפשר להגיד, בוודאי, ההנהגה האיראנית כולה, ובכלל באיראן ובמזרח התיכון, כולם מסתכלים לראות מה טראמפ יחליט. כלומר, הנושא הזה הוא מאוד לא, מאוד. אבל אחרי ההצגה הזאת של נתניהו וההישג של המוסד הישראלי, שחשף את תוכנית הגרעין של איראן, תוכנית גרעין צבאית, כבר אנחנו רואים תחילה של חילופי האשמות בצמרת האיראנית. כן, ביני למי? בין האנשים מתוך הזרם האידיאולוגי שמאשימים את רוחני, את זריף, אתם לא עמדתם על הקווים האדומים, אנחנו אמרנו לכם שאי אפשר להאמין לארצות הברית, מחפשים אותנו כל הזמן. כמובן היה ניסיון להציג בגיחוך רב את מה שנתניהו הציג, אין דבר, זה לא נכון. טוב, אבל הקו הזה חמינאי רוחני הוא קו מוכר וידוע באיראן, זאת אומרת, זה לא נולד עכשיו, הקרב הזה. לא, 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 צריך לעשות הבחנה, אין באמת קרב רוחני חמינאי. חמינאי הוא המחליט באיראן. כן. הם הלכו כולם, כל ההנהגה האיראנית כאיש אחד, הלכה אחרי המתווה הזה של ללכת להסכם הגרעין. אגב, השיחות עם ארצות הברית התחילו לא ב-2013 עם בחירתו של רוחני, שוב, לשאלתך, אלא השיחות התחילו כבר בתקופתו של אחמדינג'אד, ומתי זה התחיל? כשאובמה נתן הסכמה ב-2011 או 2012, נדמה לי, נתן הסכמה בכתב ידו שאיראן יכולה להשאיר אורניום. זה פתח את המסע ומתן. זה היה התנאי של האיראנים לפתיחת מסע ומתן עם ארצות הברית. ואנחנו באמת רואים עכשיו, עם החשיפה הזאת של כל תוכנית הגרעין הצבאית של איראן,
היה הרי את ההסכם, ה-JCPOA נבנה למעשה על סמך סגירת התיק החשדות של ה... Possible military dimensions של התוכנית של איראן. החליטו בהחלטה פוליטית, וגם בכירים איראנים, סלחי למשל אמר, יש הבנה פוליטית לסגור את ההסכם. אנחנו ראינו את אמנו משרת כאן את ממשל אובמה, איזשהו מהלך מכוון. אבל שאלה, אם מבחינת הרחוב האיראני, המצב הכלכלי באיראן מהו? המצב הכלכלי, תראו, היה פיחות של הריאל, המטבע האיראני, לפני חודש, משהו כזה, פיחות של כ-50% בערך. נפילה. הציבור די בפניקה. אז הציבור מסכים שמשקיעים כל כך הרבה גם כסף בעניין של להתחמש בנשק גרעיני? זה משהו שהציבור בעדו. מי שואל את הציבור? לא, אבל יכול להיות שהציבור גם... גם אצל לא שואלים אגב את הציבור. כן, נכון, אבל שם זה משטר. אם המצב הכלכלי הוא לא טוב, אז יכול להיות שכן יש איזושהי התמרמרות בתוך הציבור עצמו. כי איראן הלכה לפרויקט הגרעין בהחלטה מודעת לא עכשיו, אלא לפני, ב-2002 כבר, הם התחילו את, הודיעו על השארת אורניום. כלומר, כל המערכת הזאת היא מורכבת, מובילה לתוכנית צבאית וגם להרחבת האימפריה האיראנית ברחבי המזרח התיכון, סוריה, עיראק, תימן, לבנון. אבל השאלה אם הרחוב האיראני גאה בתוכנית הגרעין הזאת, גאה בנוכחות האיראנית בסוריה, תומך בשליחת החיילים והנפגעים שיש בסוריה. אז לגבי הגרעין, אנחנו ראינו שיש תמיכה, יש גאווה לאומית של הציבור האיראני בהישגים האיראנים. כלומר, הציגו את זה כמובן כתוכנית אזרחית ולא כתוכנית צבאית. הם תמיד אומרים שזה אין להם גרעין, אין להם מטרה צבאית. ראינו במהומות האחרונות, בדצמבר, ינואר, ראינו ביקורת ציבורית קשה, בעקבות נפילה של גופים פיננסיים, על העברת הכספים לסוריה, תמיכה אז ראינו תמיכה, ראינו יציאה של הציבור נגד ההנהגה האיראנית, נגד חמינאי ונגד רוחני. כולם היו ביחד. התחושה באיראן זה, היא כמו שבעבר היו מדברים על רוסיה, שמרגישים שהם מאוד, כל העולם נגדה, והם צריכים להגן על עצמם. זה גם התחושה של הציבור באיראן? התחושה של ההנהגה האיראנית, וכבר זה הוזכר, תראו, הם שיעים, הם כ-10% מהאוכלוסייה המוסלמית במזרח התיכון. הם חיים במרחב סוני. לא, אני לא מדברת דווקא על ישראל. הם חיים בתחושת מצור. הם משחזרים את בשנת 2003, לא רק מלחמת איראן איראן, זה הצורך שלהם כל הזמן להגן על עצמם, להתחמש. הם מדברים כל הזמן על גם תוכנית צבאית. הם מרגישים מאוימים, זה מה שאת אומרת. הם מרגישים מאוימים, ולכן יש להם תוכנית טילית לטווח ארוך, הם אומרים כהגנה, למרות שטילים של טווח של 2,000 קילומטרים, הם לא להגנה, הם להתקפה. בוא נצרף את מיקי אהונסון לשיחה, בוא נדבר רגע לעולם, בסדר, אפרופו מה שמתרחש עכשיו. אז ראינו קודם במבזק לרגע את הרוסים שמדברים על זה, ואיפה הם בתוך כל המשחק הזה עכשיו, אחרי כל מה שמתרחש? הם עמוק בתוך הסיפור, גם מתוך אינטרסים כלכליים ואחרים. ראיתי דיווח בתקשורת איראנית שאתמול בבושר, רוסאטום, החברה הרוסית לפיתוח קורים, עברה לשלב הבא, לשלב השני בפיתוח הכור, למטרות אזרחיות כמובן. כן, באיראן. עכשיו, באיראן, ובמקרה זה התפרסם ככה. זה לא מנוגן להסכם, או שזה המינוח אזרחי פותר את כל הבעיה? זה מינוח אזרחי, תוך 10 שנים זה ישמש למערכת החשמל האיראנית. כן. מעניין לראות הרוסים אמרו לאחר האירוע, שהתקיימה שיחה בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין הנשיא פוטין, והם הדגישו לבקשת ישראל, התקיימה השיחה הזו, בנוגע לממצאים שראש הממשלה הציג. זאת אומרת, כאילו ראש הממשלה הציג לפוטין את הממצאים שהוא הולך להציג לציבור או לעולם כולה? לא, זה אחרי, ונאמר שם שישראל פנתה בבקשה לשיחה הזאת. זאת אומרת, הם רצו לעדכן אותנו, אנחנו מאוד רלוונטיים לתהליך, אנחנו מאוד חשובים. בפרשנות אחרת רוסית ששמעתי, נאמר ש... לפי, שוב, פרסומים זרים, יום קודם הייתה הפצצה של טילים איראנים בסוריה. ולכן יש איזו פרשנות רוסית שאומרת, זה לא נועד רק עבור הנשיא טראמפ. זה נועד גם עבור הנשיא פוטין. לומר, תראו מה קורה, תראו איזה ממצאים מצאנו באיראן. מרגישים חובה להיות רלוונטיים בכל הסיפור הזה. זה העניין. בדיוק. תגידי, כמה הם השקיעו? כמה כסף הם שמו על קורים באיראן הרוסים? אני בטוחה שהרבה. אני יודעת שתעשיית הקורים הרוסית מחפשת לקוחות במזרח התיכון בעיקר, יש דיבורים
ירדן, בטורקיה, הם צריכים קליינטים. כן. דיברתם על המצב הכלכלי באיראן. גם ברוסיה. המצב הכלכלי ברוסיה גם... הם עובדים עכשיו באיראן, נכון? גם שם. כן, בהחלט, למטרות אזרחיות. הכור האזרחי שדיברת עליה. אם במקרה הגזרה מתחממת בין ישראל לאיראן, איפה רוסיה תהיה במצב כזה? אני מניחה מן הסתם לצד איראן, לא? אני לא בטוחה. אני בטוחה שיש לרוסים אינטרס גדול מאוד להישאר מחוץ לאירוע ולתת למדינות המקומיות בעצם לשחק ביניהן, בדיוק. הנה, שמענו גם את הדוברת עכשיו במבזק, איך היא מציגה את הדברים בצורה מאוד מעודנת. נכון, למרות שהיה שם איום, היה שם איום מפורש. אם השאר ימלאו אחר המחויבויות שלהם, גם אנחנו נמלא אחרי המחויבויות שלנו. ושוב, יש להם יכולת להיות ספוילר, לקלקל בהרבה מאוד נושאים. תגידי לי, כי יש להם עניין שיהיה כור גרעיני צבאי באיראן לרוסים? או שזה לא מאיים גם עליהם? תראה, בניגוד לאסד, על האיראנים הם לא יכולים לכפות. כן. הם יכולים ללחוץ. אני לא בטוחה שקור למטרות צבאיות שהם לא יהיו מעורבים בו, יפעל לטובתם. אילית, אני רוצה לשאול אותך לגבי מה שאמרת בתחילת הדברים. אמרת שבעצם נתניהו חשף, אבל מעניין מה הוא לא חשף. איזה דברים את מניחה שיש שם הרבה מעבר למה שהוא לא חשף? אני לא מניחה שום דבר. כאן נעשה מבצע מודיעיני, זה חייבים לציין, יוצא דופן. לא, אין שאלה בעניין הזה. וגם, זאת אומרת, מין משלמים מחיר על חשיפה, אני חייבת להגיד, גם בנושא של הכור הסורי, שיותר מדי חשיפה על איך התקבלו האינפורמציות, זה לא טוב, אבל אני לא יכולה באמת להתחיל לחשוב מה יש בארכיון הזה. ארכיון שלם, אין ספק, הישג חשוב, וגם אין לי ספק שלא הכל הוצג. כן. כן, אין לי ספק שלא. אגב, האמריקאים אמרו שיש דברים חדשים. האמריקאים אמרו שישנם דברים חדשים, והדבר הזה שישנם דברים חדשים, זה פותח מחדש את כל ה-PMD, כל התיק החשדות נגד איראן. אני לא בטוחה שזה נכון. יש אופציה כזאת, משום שכבר שמעתי דוברים איראנים, או פרשנים איראנים, שאומרים שהתיק הזה נפתח מחדש. כמה הדברים שאמר נתניהו מרתיעים את האיראנים, או שהם מתבצרים בעמדות שלהם, ואולי להפך זה מוציא אותם ליתר פעילות בסיטואציה הזאת? אני לא חושבת שאנחנו נמצאים באמת במובן הגרעיני בעניין של הרתעה, וגם אני לא חושבת שכל המצג הזאת נעשתה מול איראן. היא נעשתה בעיקר כאיזושהי, משהו פוליטי בעצם, שאמור לסכך את מה שטראמפ יעשה או לא יעשה ב-12 למאי, זאת אומרת, מה שהוא יעשה בכל אופן, שלזה יש משמעויות גדולות. אם זה נעשה בניסיון לשכנע את ההנהגה האירופית, או אפילו את הקהלים האירופיים, אני לא חושבת שזה שכנע מישהו, כי הדברים היו ידועים. אני חושבת שאותה הסכמה פוליטית סביב האלמנטים הצבאיים של תוכנית הגרעין שאפשרה את ההסכם, ובעצם הסיטה הצידה את כל השאלות בין הסוכנות סבא, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית לאיראן, לגבי התיק הפתוח שלהם, היא תישאר תקפה. אם יימצא פתרון למצב, היא תישאר תקפה. אם בצורה כזאת או אחרת מאבדת שותפה, נכון עכשיו איראן, כשהקוריאה, הצפון קוריאנים, משנים כיוון בצורה די מפורשת, אפשר לומר. כמה זה ישפיע על כל המהלכים האלה, מה שמתרחש בין צפון קוריאה לארצות הברית? קודם כל, יש אינטראקציה חשובה, כי סליחה שאני מתפרץ, אבל יש אינטראקציה חשובה במובן ש... אני חושבת שהצפון קוריאנים מסתכלים טוב טוב לראות מה טראמפ יעשה, והמחויבות לשמירה על הסכמים בוודאי בוודאי תהיה להם חשובה בבואם לדבר עם ארצות הברית ולהתקדם להסכם, כיצד ארצות הברית מקיימת או איננה מקיימת ושומרת על הסכמים שהיא חתמה בתחום הגרעין. כי עוד מעט, מיקי, הצטרכו האיראנים לראות את התמונות המאוד מאוד דרמטיות של המפגש בין טראמפ למנהיג של צפון קוריאה, ומה זה יעשה להם? הם יסתכלו והם ילמדו והם יראו מה אפשר לקבל אולי ומה אפשר להגיד ואולי לא צריך לתת כל כך הרבה. בצורה כזאת או אחרת, את הדרך שהם חושבים? תראה, הרוסים למשל לא מאמינים לאמריקאים. אומרים, אמרתם שנאטו לא תתרחב באינץ', לא תזוז לכיווננו. באוקראינה התמוטטו כל ההסכמים. ההסכמים האלה טובים בזמן האמירה שלהם. אחרי זה צריך לבחון אותם ולראות אם זה באמת מחזיק מים. כן. מה טוב לישראל? מה התסריט האופטימי ביותר שיכול לקרות מבחינתנו עכשיו בין טראמפ לבין איראן? מה יהיה המהלך הכי נכון מבחינתנו? מבחינת ישראל? כן. ישראל טוענת שכל ההסכם הזה הוא מבוסס על שקר, ולכן הוא בכלל לא צריך להתקיים. למעשה, טראמפ בכלל לא צריך להכריז, מבחינת ישראל לא צריך להכריז על פרישה מההסכם, משום שההסכם בטל מעצם העובדה שכולם שיקרו. ישראל לא מאמינה בהסכם. לא, לא, לא. הסגירת התיק הצבאי של איראן
הייתה איזושהי הסכמה. עכשיו ישראל חשפה שכל ההסכמה הזאת היא יסודה בשקר. כן. לכן זה נפתח מחדש, ולכן טראמפ יכול להורות, למשל, לבקש ממזכ"ל סבא לפתוח מחדש את התיק ולעשות בדיקות באיראן. כן. והיה והאיראנים לא הסכימו, והם אף פעם לא הסכימו לעשות באמת בדיקות אמיתיות, חודרניות, באמת כמו שצריך לעשות. אגב, גם בהסכם כן. אין אפשרות לעשות באמת בדיקות אמיתיות. לכן טראמפ יכול באיזשהו שלב להטיל סנקציות נוספות. אבל אם בעצם הם פורשים מההסכם, זה יכול להיות גם מאוד מסוכן עבורנו, לא? כלומר, הם יכולים מהר מאוד להגיע למצב שהם גרעינים. אבל בואו נעשה את הדברים על השולחן. אנחנו מדברים פה על המשטר האיראני והיכולת שלו להישאר תחת סנקציות נוספות ללא שינוי, להמשיך להנהיג את המדינה. די ברור מה ישראל רוצה. כן. היה ובאמת טראמפ יפרוש מההסכם, יצליח לגרור אחריו עוד מדינות, והסנקציות ישפיעו כך שהמשטר יתערער. ישראל רוצה ביטול ההסכם והפעלת הסנקציות מחדש, זה מה שרוצה ישראל. אבל יש פה, תראה, ברור שהיא לא יכולה להשיג כל מה שהיא רוצה. לא, זה לא רק שאלה של מה להשיג, השאלה היא גם מה היעד, ואני לא בטוחה גם שזה היעד הנכון, אני לא יודעת גם, זאת אומרת, בדיוק אם מבחינת מערכת הביטחון וההמלצות שלה, זה בדיוק מה שנאמר. אני כן חושבת שמבחינה פרגמטית צריך להסתכל על העובדה. מה שקורה כאן זה שטראמפ בעצם ייצר מנוף. עם כל הכבוד, גם לראש ממשלתנו נתניהו, מי שייצר את המנוף זה טראמפ. בנכונות שלו ובאיומים שלו, שיש מאחוריהם אמינות, כי יש לו אנטיפתיה אמיתית להסכם הזה, לקום ולעזוב את ההסכם. המנוף הוא, פתאום הנכונות, אומנם לא הגדולה מאוד, אבל נכונות מסוימת של האירופאים, פוטנציאלית לנסות למצוא פתרונות שאכן יספקו את טראמפ. עכשיו, לדעתי, הפתרונות האלה לא יכולים להיות בסעיפים המהותיים של ההסכם, כמו סעיף שקיעת החמה ושינויים על הפיקוח והדברים האלה. איפה הם כן יכולים לבוא? במיוחד באזור של הטילים. וכאן אנחנו כישראלים צריכים לשים לב. הנושא של הטילים בעצם מוצע דה פקטו מחוץ לנושא הגרעין, ולכן ניתן גם לטפל בו מחוץ להסכם. רק מה, אנחנו שומעים בזמן האחרון, אלה מאיתנו שעוקבים אחרי זה בדאגה רבה, דיבור גם אצל האמריקאים על הגבלה של טילים לטווח ארוך. טילים לטווח ארוך זה מעל 2,000 קילומטר. אנחנו צריכים שיגבילו טילים בליסטיים בכל הטווחים. אנחנו לא בחבילה הזאת. ואנחנו צריכים מאוד שהאמריקאים לא יפרידו, צריך להבין את זה, לא יפרידו את הדרישות שלהם הטיליות מהדרישות שלנו הטיליות, כי אז אנחנו לא נקבל מזה הישג. אבל אם פורשים מההסכם, אז זה גם מעמיד את זה באיזשהו מקום בחוסר טיפול, לא? עכשיו, אתה צריך להבין מה זה פרישה מההסכם. זאת אומרת, גם כאן בעצם מושק תהליך. אם ב-12 למאי הנשיא טראמפ לא יאשר את זה שאיראן משתפת פעולה עם סבא מקיימת את ההסכם, ויחליט מה שנקרא not to waive the sanctions, כן? הוא לא מוותר על הסנקציות והן אמורות להיכנס לתוקף. קודם כל, יש 35 ימים שבהם אפשר להגיד, הפרת את ההסכם, לא הפרתי את ההסכם ולהתווכח. זה הופך להיות משפטי. אחר כך, סוג של משפט. אחר כך, אם הוא עומד על שלו ומבצע איזושהי פרישה, בעצם יש 180 ימים שבמהלכן יש איזושהי הסרה של הסנקציות. זאת אומרת, זה לא קורה ביום אחד. עכשיו, מה זה עושה? זה קונה באמת זמן, תחת לחץ שהוא הפעם אמיתי, לא איומי אלא אמיתי. כבר יודעים מה טראמפ רוצה. בדיוק. עכשיו המנוף הוא מאוד מוחשי, לנסות ולהשיג הישגים שלדעתי לא בהכרח אומרים פתיחה של הסכם הגרעין, כן, ה-JCPOA, אבל כן בכל הדברים הסובבים, כמו למשל הגרעין, סליחה, הנושא הטילי, וכיוצא בזה. לגבי הטילים, ככל הנראה הושגה ההבנה עם ממשל אובמה, שלא נכנסה לתוך ההסכם הפורמלי, על הגבלה מרצון של האיראנים לטילים של טווח 2,000 קילומטרים, כי הם אמרו 2,000 קילומטרים זה הקו האדום שלנו, זה מכסה את ישראל, אנחנו צריכים את זה. עכשיו, כיום ממשל אובמה ממשל טראמפ מתחיל להגיד, לא רק 2,000 קילומטרים, אלא אנחנו גם רואים סכנה מכיוונכם, מכיוון הטילים שלכם, גם לטווח של 300 עד 500 קילומטרים. לחמת הטווח, כן. לא, 300 עד 500 קילומטרים, טווחים הרבה יותר קצרים. עכשיו, האיראנים אומרים, אנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים לדבר על נושא הטילים, אבל אנחנו יודעים שהאיראנים, כשהם רואים לחץ מסיבי, ויש כאן התחלה של היווצרות של חזית בינלאומית נגדם, לפחות מערבית, כי ישנה הסכמה בין האירופאים לאמריקאים לגבי הנושא הטילי, לפחות בטווחים של 2,000 קילומטרים. עד 2,000, כן. אני לא בטוחה שהאירופאים מסכימים לטווח של 300 או 500 קילומטרים,
מה שהאמריקאים מתחילים לדבר עליו, אבל יכול להיות, מהעבר אנחנו יודעים שהאיראנים הסכימו, נלחצו, והיו מוכנים לאיזשהם הסכמות. מיקי, מילה האחרונה שלך, כן. אני חושבת שיש הרבה הערכה גם בעולם לממצאים האלה, בטח לאופן שבו הם הוצגו. הרוסים מתייחסים לזה גם לפי גישתם על, יש משהו שנקרא מסקירובקה, מהמילה מסק, מסכה, שזה אסטרטגיית לחימה רוסית ידועה שאומרת שכדי להצליח ולנצח את האויב, אפשר לעשות לשימוש באמצעי הסוואה ובשאר אמצעים כדי להשיג את המטרה. ואני חושבת שהם מאמינים למה שהוצג, ומעבר לזה, למופע עצמו, יש הרבה הערכה בניסיון להגיע לתוצאה. כן. טוב, אנחנו רוצים להודות לכן על הדברים המעניינים. תודה רבה שבאתן. תודה רבה. טוב, שבוע 30, נכון? חדשות השבוע עם אמיר בר שלום, והיום אנחנו רוצים עכשיו להראות קטע מכתבה שאמיר בעצמו הכין. נכון. הוא ירד לסדרות. כן, סדרות שחוזרת, כן, צריך לומר, לרצועה, וכל מה שמתרחש שם, סדרות עדיין נמצאת שם, כן, במצב הזה. בואו נראה את הקטע מהכתבה של אמיר בר שלום. הנה. אתה יכול לראות פה את העבודות על המכשול. אנחנו פגועי טראומה כולנו. ואני מתעקש להגיד טראומה ולא פוסט-טראומה, כי אצלנו אין פוסט. 17 שנים. אנחנו עכשיו, אתה יכול לראות הכל שקט, פסטורלי, ובשנייה יכול, אתה יודע, פתאום המערכות נפתחות, הסגן של אלוהים מדבר אלינו. צבע אדום. אלי מויאל היה אז, ב-16 באפריל 2001, ראש העיר סדרות. הוא עבר כבר שלושה ראשי ממשלה, שרון, אולמרט ונתניהו. עם האחרון, הוא פתח חשבון במהלך מבצע צוק איתן. אני אומר לך, לא פגשתי איש אשכולות יותר גדול ממנו, אוקיי? אבל מנהיג הוא לא. יש הבדל בין להיות חכם לבין מנהיג. מנהיג זה בן אדם שצריך שיהיה לו ביצים לקבל את ההחלטות. סליחה על המילה החלטות. זה איש שבמרכז הליכוד צועקים ביבי, ביבי, זה לא עושה אותו גדול. עומד לפניהם איש בלונדין, יתחול עיניים ולבן, והוא קונה אותם. זהו, לא יותר מזה. הספרדים מזמן, מזמן, מזמן צריכים להפסיק להתנהג כמו עדר. וואו, דברים מעניינים שאומר לי מוהל, כן? חדשות השבוע. חדשות השבוע, אמיר בר שלום, כאן בערוץ הזה. עכשיו בוא נציג את הפאנל הנוסף שלנו תוכנית היום, דוקטור רוני שקד, מה שלומך ידידי? הכל בסדר? עוברים ימים. כמיטב יכולתנו. אוקיי, תת אלוף במילואים חנן גפן, שלום גם לך, ותת אלוף במילואים אבי בחר, שלום גם לך. ותודה רבה שבאתם. טוב רוני, בואו נתחיל איתך, נתחיל, אתה יודע, עם מה שמתרחש היום שם למטה ברצועה. תשמע, הם יצירתיים הפלסטינים, צריך לומר, נכון? עכשיו זה עפיפונים, לך תדע לאן זה מתגלגל כל העניין הזה. אבל ידענו את זה מראש, ואמרנו את זה. אני חושב שכל מי שהיה בר דעת יודע שבמלחמה לתודעה צריך לחפש גימיקים. וכאשר מוצאים את האפיפון, שזה כלי נשק הכי פרימיטיבי שיכול להיות, אבל הוא יכול לעשות נזקים. איזה שריפות אדירות. במזג אוויר הזה, כן. וזה לא רק שריפות, זה יכול לגרום גם לנזקים לאדם. ומדובר פה בבקבוקי תבערה. ואני אמרתי דבר אחד, ואני חוזר ואומר, בתקופת האינתיפאדה, גם הראשונה, גם השנייה, מי שזרק בקבוק תבערה, זה כאילו נשק. בקבוק תבערה זה נשק לכל דבר. אז צריך גם לדעת לטפל בזה. איך אתה חושב שצריך לטפל בזה? איך לטפל בזה? קודם כל, יש הרבה אמצעים. קודם כל, להרחיק אותם כמה שיותר מהגבול. ואפשר לעשות את זה. היום, אני שמעתי לפני חצי שעה, דיברתי עם עזה, אמרו לי שהיום בפעם הראשונה מהמלטים השליחו פצצות גז מדמיע. כן. זה כבר טוב, אז אין היום. היום זה הרבה ביותר רגוע ויותר שקט. אבל היה צריך גם דברים אחרים. לא יודע אם יש פטנטים. אני סומך על צהל ועל כל הדברים שלו, שיכול להילחם למצוא את הדרכים. גם צריך לפגוע במי שזורק בקבוק תבערה. אין שום ברירה. תראה, רוני, כל הזמן מאיימים עלינו במה שיבוא, כן? אומרים, חכו, חכו, זה בשבוע הבא, חכו, חכו, בעוד שבוע. ובסדר, נכון לעכשיו, אנחנו
התרגלנו למופע הזה של הפלסטינים שם בדרום. גם בכל שבוע, אם אני לא טועה, מספר האנשים שם פוחת, לא? לא, פוחת כי הם שומרים את כל הכוח, אני חושב, יש לנו 10 ימים עד התאריך הקובע, עד 14 במאי ועד 15, יום הנכבה. יום הנכבה. אבל צריך לזכור דבר אחד, מדובר פה במופע תודעתי של הציבור הזה, וצריך לדעת מראש איך להילחם בו. אני אמרתי את זה מראש, אבל אני אומר את זה עוד פעם, צריך למצוא את הכלים להרחיק אותם מהגבולים. גבול כמה שיותר, לא לתת להם להתקרב לגבול. רגע, העולם בקושי מתעניין בזה, לא? אפילו מדינות ערב בוודאי לא. הפלסטינאים בכלל לא בתודעה של העולם, תראה מה קורה בכלל. כן, זה פחד בצורה משמעותית אם משווים את זה למה שהיה לפני כמה שנים. ודאי, כי היום יש נושאים אחרים, הרבה יותר קשים. היום יש את סוריה, היום יש את איראן, היום יש את הנשק הגרעיני. אולי זה גם עצם העובדה שטראמפ כאילו פחות מתרגש מהפלסטינים. ויש גם דבר נוסף, שקצת נמאס להם אולי לעולם לשמוע את הפלסטינאים בחיינים. הרטוריקה שלהם, אורי, כן. לשאלה שאלת קודם, היא כל כך גדולה, הם שבויים בתוך הרטוריקה שלהם, קיפאון פסיכולוגי כזה, שהם מרגישים את עצמם עם כוח לא נורמלי, והרטוריקה היא ריקה, אז אנחנו נפעיל ונהרוס. אבל יכול להיות שמה שאולי בהסברה הישראלית, אני שואלת את זה כמובן, אולי בכל זאת עובד בעצם העובדה שאתה רואה שהם מקריבים, באמת הם נכנסים לבתי ספר, והם עושים מעשים שמקריבים את האוכלוסייה שלהם, אולי העולם גם מתייחס לדברים האלה, או שזה בכלל לא נמצא בתודעה? העולם זה לא מעניין מה שהם עושים. זה שהם עושים מותר להם לעשות, כי מבחינתם, מבחינת הפלסטינים, הם מקיימים את המאבק שלהם. השאלה מה אנחנו עושים. אז אם התשובה שלנו לשלוח לעזה הזרות, אל תעיפו עפיפונים. וברגע שאנחנו הזהרנו אותם לפני 4 ימים, והיצא הודעות של מתאם הפעולות ושל אחרים, תיזהרו מהעפיפונים, אנחנו נראה בכם, מאותו רגע הם הבינו שהעפיפון זה כלי הנשק החשוב ביותר שיש להם נגד מדינת ישראל. כן. במקום לפעול מראש ולפגוע במעיפי העפיפונים ולעשות דברים אחרים. אני מניח שגם תמונת האש הבוערת מעודדת אותם בסיטואציה הזאת. ודאי שמעודדת אותם, כי מה הם רוצים בסופו של דבר? להרוס, נקמה, שנאה, הכל ביחד מצטבר לאש. בוא נדבר רגע על ההתנצלות של אבו מאזן, אחרי הנאום המדובר כל כך. הוא מתנצל כי העולם מדבר לה ואומר לו, אדוני, הגזמת, או שהוא מתנצל כי הוא באמת מאמין בהתנצלות? בואו, אני אתן פה דוגמה קטנה. אני הבאתי פה את הספר שאני כתבתי. לפני 4 שנים, 5 שנים, מי שהיה קורא את כל הטקסטים האלה פה בספר, ומי שקרא אותם לאחרונה, מבין שהכחשת השואה, לא רק של אבו מאזן, אלא כחלק מהנרטיב הפלסטיני, קיים לא מהיום, אלא קיים מאז, מכמה שנים אחרי השואה, עד היום. ואבו מאזן, בשבילנו זה בכלל לא הפתעה. את עבודת הדוקטורט שלו, הוא הקדיש לשואה. אחר כך הוא כתב ספר על השואה. זה אנחנו יודעים, אבל למה זה חלק מהנרטיב? כי הכחשת השואה עבורם זה להראות, יש קורבנות, שלא רק היהודים קורבנות, אלא גם אנחנו קורבנות. אנחנו קורבנות יותר גדולים מהיהודים. אז הם רוצים כאילו להוריד לחלוטין את הקורבנות של היהודים ולהשאיר את שלהם בראש החבים? לא רק זה, להגיד שהם קורבנות, שהם הפלסטינאים, הם הקורבנות של הקורבנות. הם קורבנות של היהודים, הם קורבנות של הנאצים, ואנחנו קורבנות של היהודים. עכשיו הם רוצים... משווים בין הדברים. הרי הנרטיב בכלל, סבל, היהודים סבלו, הרי היהודים בכלל נכנסו לתאי גזים. למה היהודים שלחו אותם למחנות? כי שלחו אותם, כי זה היה מזימה אימפריאליסטית, קולוניאליסטית, מזימה של גרמניה לשלוח את היהודים לפלסטין, לשלם להם כסף תמורת זה. הם לא מוכנים בכלל לדבר על זה. אין בספרי הלימוד את השואה על הפלסטינאים. הכחשה טוטלית בכל מקום. אני אתן את הדוגמה שהייתה שמאוד מאוד מחיבה לי. לפני ארבע שנים, נסע פרופסור דז'אני מאוניברסיטת אל-קוץ לאושוויץ, עם קבוצה של סטודנטים. אני חושב שזה הפריצת דרך נהדרת וחשובה מאוד מאוד גם לפלסטינאים, כי זה קיבל גם פרסום. פרסום די גדול. התגובה הפלסטינית, החרמת פרופסור דז'אני, סילוקו מאוניברסיטת תל-קוץ, והחתמתו כשקרן וכמי שמשרת... האמת שזה מאוד מקומם לשמוע את הדברים האלה, וגם לדעת אותם, כי זה התעלמות מוחלטת ממי ש... אנחנו כל הזמן אומרים, צריך להכיר, צריך לדעת, ומנגד אומרים, לא, צריך...
צריך להסיר לגמרי את ההיסטוריה. כן, אבו מאזן הוא סוג של פתרון אצל הרבה מאוד אנשים אצלנו. אבו מאזן הוא סוג של פתרון. זאת אומרת, הוא... ודאי, אבל אנחנו... הדרך לשלום הנכסף. את כל הדברים האלה אנחנו יודעים, רק שאנחנו סוגרים את העיניים, לא מסתכלים על זה. על אבו מאזן הרי דיברו כל כך הרבה פעמים על הספר שלו, על השואה, על הכחשת השואה. נכון. אני מדבר גם לא, לא רק, וזה לא רק הכחשת השואה. כל הנרטיב הפלסטיני, השיעור בהיסטוריה שהוא עשה, הוא לא חידש שום דבר. השיעור בהיסטוריה שהוא נתן לבאי המועצה הלאומית הפלסטינית, מצוי בכל ספר לימוד פלסטיני, מצוי בכל כתבים פלסטינים. אבל רוני, איך אתה חושב שישראל כן הייתה צריכה להתמודד עם זה? עם מה? עם השואה? עם הכחשת השואה של אבו מאזן. אני חושב שהעולם, התגובה... כמו שאתה אומר, זה לא משהו חדש, זה עניין של שנים. התגובה הנהדרת של העולם, כי העולם כבר הגיע... העולם יודע מה הייתה בשואה. הרי העולם מכיר בגרמניה, אירופה מכירה בשואה, ובגלל זה שמישהו בא היום אחרי שנעשו כל כך הרבה מחקרים, אחרי שיש כל כך הרבה עדויות וכל כך דברים ידועים על השואה, שמישהו בא ומספר... העולם אמר לו, אל תגזים, נכון? לא רק שאל תגזים, אמר לו, אדוני, תפקידך עשית בהיסטוריה... פנה את מקומך, אבל הוא לא יפנה את מקומו כל כך מהר. טוב, חנן גפן, בואו נדבר. אנחנו חוזרים לדבר על איראן, נו, מה לעשות? איראן זה איראן, בלי איראן לא יכולים יותר. אז אומרים, איראן תגיב, זה יכול להיות מה? איראן מגיבה. איזה סוג של תגובה? מה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים איראן? תראה, יש את התגובה הקטנה ויש את הסיפור הגדול. אורנים קטן, אורנים גדול. כן, יש את התגובה. עוד מכה שלא תהיה של לבנון בקרוב. יש את התגובה הקטנה, אתה יודע, יש את התגובה, כי זה, הם הבטיחו שיגיבו, והתגובה יכולה להיות מאוד מינורית, אבל יקראו לה תגובה, זה יכול להיות ירי לאורך הגבול, יכול להיות איזה התנגשות בחוץ לארץ, באיזשהו מקום, תהיה מקומית, נקודתית. היא תיחב כנראה, אבל היא חסרת חשיבות כשאנחנו מדברים על הסיפור הגדול של איראן. הסיפור הגדול הוא אחר לגמרי. אני רק רוצה כאן להוסיף לדיון שהיה כאן קודם, כי לדעתי מי שקובע היום את הקצב במזרח התיכון, למרבה ההפתעה, זה נשיא ארצות הברית. הוא קבע בהפתעה מוחלטת. לא רק במזרח התיכון, צפון קוריאה. כן, אנחנו מסכים על האזור ש... מה, גדל לנו נשיא מצליח? כן, לא, יותר מזה, אני אומר, תזכרו לפני, נגיד, מתי זה הכינוס על הסכם ההתחממות הגלובלי בפריז? כן, שכל העולם כעס עליו שיצא מאז. המגיעים הרבה נחרו בבוז על כלפי הנשיא, לא רצו לדבר איתו, אפילו לא לחצו לו ידיים, נדמה לי שההזדקרית עם מקרון אפילו איזה אחד דבר על יד השני. ופתאום לאט לאט האירופאים מתגנבים, אלו מתגנבים, וגם הרוסים יושבים בשקט. שאלת שאלה נכונה לגבי הרוסים, מה הם עושים? יושבים בשקט מדהים במזרח התיכון, והאיש הזה קובע את הקצב, הוא קבע את ה... הוא הסביר... האמת שזה די מדהים, כי בהתחלה כל כך להגו לו, אמרו, הוא בא, הוא משחק בכלים אחרים, הוא שובר את הכל, הוא בכלל לא מבין מה עושים פה. אני חושב שמי שקרא את האוטוביוגרפיה שלו, שהתפרסמה כבר ב-1987, ויש גם רעיון מדהים עם טים סבסטיאן והרטוג ב-1998. איש אומר בדיוק מה שהוא עושה. הוא אומר, אני הולך עין תחת עין, מי שעושה לי רע, אני מיד מגיעים. הוא אומר, אמרו לי הכמרים ואמרו לי הרבנים, זה לא יפה. אמרו, לא יפה, אבל זה ככה אני מאמין. הוא אומר, אני ניגש למשהו, אני קודם כל מזעזע אותו. אחר כך אני מתחיל להזיז את הדברים. בדיוק מה שהוא עושה. במזרח התיכון הוא שינה את הכללים. אני רוצה להזכיר לכם דבר אחד לגבי האיראנים. דיברנו על האיראנים, הסיפור הגדול. תזכרו את הקינה של רוחני לפני שבועיים. הוא פשוט, הוא נעם, הוא נשא קינה, הוא אומר, בא מנהיג, הוא בסך הכל קבלן בניין, ומתערב לנו בעניין. הוא לא מבין בפוליטיקה, הוא לא מבין בהסכמים, הוא לא מבין בחוזים בינלאומיים. כל אותה שפה שהם כל כך הצליחו, בזריף וכולם, פתאום בא מישהו, זורק את הכל, עכשיו כללי המשחק יש חוקים חדשים. יש שיימינג מוחלט לתקופת אובמה, שעושה טראמפ. זה לא הציבור אגב, לא הציבור האמריקאי. כן, אז בארצות הברית, אתה מסתכל שם סיפור פנימי בכלל. העולם הוא שולי לחלוטין בעמוד 4 בערך, אבל בעולם הוא עשה, בעולם בכלל, בצפון קוריאה, במזרח התיכון, הוא שינה לחלוטין את כללי המשחק בצורה מדהימה. היום הוא ברור לגמרי שהוא בא לבית בסיפור הזה. מה למדת מהחומר שנחשף? זאת אומרת, שמעת את נתניהו, הוא אמר כאן קודם אחת המוריינות, שיש המון חומר שעדיין לא נחשף, סביר להניח שיש הרבה מאוד חומר שלא נחשף, זה די ברור. ממה ששמעת וראית? יש כאן את הבעיה הגדולה של מה קורה אחרי 2015. זאת השאלה שכולם שואלים, ועל זה האירופאים נשענים ואומרים, לא קרה כלום ולא הוכח שקרה משהו. אבל לצורך העניין, ואני אומר, אם אנחנו מסתכלים קדימה, וזה מה שמעניין אותנו, זה גם לא חשוב, כי מבחינת נשיא ארצות הברית, אותו אחד שקובע את הקצב במזרח התיכון, בשבילו הסכם הגרעין הוא בעיה אחת, הטרור היא בעיה שנייה, הטילים הבליסטיים היא בעיה שלישית. אגב, תזכרו, הטילים הבליסטיים כיום נורים לא על מדינת ישראל,
הם נורים על ריאד. כן. על ריאד נורים טילים בליסטיים. סעודיה, אינטרסים מוכרים, כן. יש פה עולם אחר לגמרי שמבחינת, השתנה לגמרי מבחינת... החשיפה הזאת של נתניהו היא לא בעייתית מבחינת שיטות הפעולה של ישראל. יש בעיה בחשיפה, זו השאלה. התשובה היא קודם כל לא. זה מערער אותנו? אני אגיד לא, אני לא, ואני אסביר גם למה, לא מוחלט, כי עמיתי במודיעין, שמענו כל מיני קולות מצד עמיתי במודיעין. התשובה היא לא מוחלט. אנחנו, כשאנחנו אוספים חומר מודיעיני, אנחנו רוצים שישתמשו בו, שיעשו בו שימוש, שלא יכתב בלקטים וישתמשו בו בחדר חדרים. שלא יישאר בחדר חדרים. כן, שישתמשו בו. אתה אומר משהו מאוד מעניין. רוצים שישתמשו בו. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה אפילו. רגע, פיזי באמת הביאו את כל החומר הזה. יש שאלה מצוינת. לדעתי כאן נשאיר אותם בערפל, כי זה יכול להיות בכל מיני צורות. כן. רק תחשבו לכם על המסעית. אבל למה באמת חוו את הקלסרים האלה, זה יכול להיות סיפור מרתק לסרט. אני לא יודע אם הוא נכון, אבל זה סרט יפה. כן, למה הם מספו ככה את כל החומר האיראני? זה יכול להיות מרתק. אנחנו לא יודעים מה זה. זה נראה שיש שם איזה סוג של מוזיאו. תראה, זה נראה, נו, תסתכל על התמונה הזאת. זה הפוך על הפוך, אתה יודע. זה שאומרים למסעית, זה אומר משהו אחר. גם ביבי אמר. נורא מסקרן. גם ראש הממשלה יפל, ואמר שם מדיה מגנטית. אבל באמת רוצה להגיד לכם דבר. אבל אני רוצה להגיד ביכולות של היום, בטכנולוגיות, לא הכל עובד דרך המחשבים? כאילו באמת. תראו, זה תלוי בלקוח. אם הלקוח שאמר את זה שם... אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. כמו שנתניהו תיאר, זה היה קלסרים? אז תראו, הוציאו את זה פיזית. אבל תמיד אנחנו יכולים לדבר, הוא לא אומר לנו כלום. זה יכול להיות הפוך על הפוך. אני רוצה להגיד לכם סיפור אחר. אני נזכיר לכם סיפור שקרה כשדונלד טראמפ היה פה במזרח התיכון במאי, פרסם סיפור שהוא הדליף מידע מודיעיני ישראלי לרוסים. כן. עכשיו, הסיפור הזה, תראו, אני, קהילת המודיעין הישראלי שמחה, מי שייצר את הידיעה, שמח שהידיעה הזאת נמסרה, ושמח שהיא אפילו פרסמה. כן. הרי הידיעה הזאת נשרפה. המקור נשרף הרבה לפני זה. איך הוא נשרף? הגיע הידיעה שאומרת, איזה תא של דאש רוצה להטמין חומר נפץ בלפטופ, ולהעלות אותו במטוס. כן. עכשיו, זה מודיעין שחייבים להשתמש בו. אי אפשר לא להשתמש בו. זה מניע. אם מתפוצץ מטוס, אף אחד לא יוכל להסביר למה... למה שמרתם אותו? למה המקור היה חשוב. כן. אז מה עשו? פרסמו האמריקאים, רשויות ההגירה האמריקאית, פרסמו כל מי שעולה למטוס, מארבע המדינות האלו, עם לפטופ. הלפטופ נשאר במדינה, הוא לא עולה למטוס. עכשיו, מי שייצר, מי שמכיר את הידיעה, הוא יודע, הוא נחשף. כן. הוא גם יכול להניח איך הוא נחשף. לכן המקור הזה נשרף. וכל הסיפור של דונלד טראמפ, פשוט ניצור פוליטי. אז אתה אומר, כל פעם שבעצם חושפים משהו, זה נעשה הרבה אחרי מחשבה, וברור שאין בזה איזושהי בעיה ביטחונית. יכול להיות שיש שם בעיה, אבל עושים את השיקול של עלות תועלת, ואומרים, בסדר, אני יודע, אני יכול לשקם את המקור. מי מקבל החלטה כזאת, אגב? איך זה עובד? זה יכול להיות בדרגים מבצעיים בדרך כלל. את ההחלטה האולטימטיבית זה ראש הממשלה, כמובן, אבל זה יכול להיות גם שר ביטחון. זה החלטה של ראש הממשלה בלעדי? לא, לא, לא. זה יכול להיות גם דרגים מבצעיים, זה יכול להיות גם רמטכ"ל, זה יכול להיות גם ראש אגף, זה תלוי בהיקף ובסוג הידיעה. יש איזה אישור פורמלי שצריך לעבור? ודאי, זה ידיעה. כל הידיעות האלה עוברות בצורה מסודרת, מרגע שצריך להיחשף, עושים גם הערכת נזקים אפשרית. בוא נחזור רגע לטראמפ. אתה חושב שהוא צריך לפרוש מההסכם? מה דעתך בעניין הזה? זה לא מה שאנחנו חושבים, אנחנו יודעים מה הוא עושה. אני אמרתי, מי שקורא את הביוגרפיה שלו, וקורא את מה שהוא אמר, טראמפ יפרוש מההסכם, בין אם ב-12 למאי הוא יחליט להפסיק, ובין אם לא, גם אם הוא לא יחליט, הלחץ על איראן הולך ונבנה. הסיפור הזה של להערכתי, של בנימין נתניהו, ההצגה הזאת תואמה מראש. הוא אמר לו, תציג את זה. ביבי הקדים את זה כנראה כמסיבות של טראמפ. זו הערכה שלי, גסה אמנם, אבל טראמפ אמר לו, עכשיו תשאר, כי אני צריך את זה עכשיו. הוא יחליט, בין אם יחליט ובין אם לא יחליט, הוא הולך ובונה לחץ על איראן. התוצאה תהיה, הוא רוצה להביא אותה למצב של צפון קוריאה. שאומרת, הבנו, אני... הולכים אחורה. רשמת? כן. אתם תרשמו את זה, זה הולך... אני רוצה להגיד עוד דבר אחד, בהמשך לדיון, עוד דבר אחד. אנחנו נראה ב3-4 שבועות הקרובים, כמו שנאמר בדיון הקודם, לחץ בתוך איראן, נראה שם דברים מאוד מעניינים קורים. אנשים נכנסים למאסר על שחיתויות. כן. שאלה אם זה לא wishful thinking קצת, אתה יודע. לא, לא, אני אומר, אני שם את זה פה, 3-4 שבועות, בואו נתחיל לראות. תרשמו, שמעון רושם. רגע, אני רושמת לחץ בתוך איראן, ואוקיי. תת אלוף במילואים, אבי בחר איתנו גם, שוב שלום ושבת שלום. בואו נדבר רגע על המשמעות של אימות עם איראן, בסדר? מה זה אימות עם איראן? מה זה הצבא האיראני? מה, איזה סדר גודל של מלחמה אנחנו מדברים שזה מלחמה עם איראן? תראה, אני לא חושב שהצבא האיראני עכשיו יתחיל לנסוע ויבוא ויתקוף אותנו דרך סוריה או דרך מקום אחר. כן. יש לו את הטילים, לא? לאיראנים יש כבר שלוחות שקיימות כאן, שזה החיזבאללה. אתה מדבר על סוריה, כן. אני מדבר על לבנון, קודם כל, וגם... טוב, חיזבאללה זה סוג של איום שאנחנו מכירים. השאלה היא, אנחנו משדרגים פה את האיום כשאנחנו אומרים איראן.
אני חושב שאם תפרוץ מלחמה, אני לא חושב שכרגע, בגלל מה שקורה בתוך איראן, הם מעוניינים כרגע במלחמה, אבל you never know. כן, אם זה מידרדר. יכול להידרדר, והאיום המרכזי בכל מקרה היה ונשאר החיזבאללה. עכשיו, ישראל ערוכה, כי היו מקרים שהעורף, אנחנו יודעים שכולנו סבלנו, איזה ערכות יש בעורף? לקראת אימות שכזה, אם בכלל יש איזושהי ערכות. העורף נערך לאורך כל השנים, מאז, בוא נגיד... לא, הוא נערך לחיזבאללה, השאלה אם הוא איראן, תראה, אנחנו מדברים לחמה מסוג אחר, זה די ברור. תראה, גם אם איראן תתקוף, אז היא תתקוף בכמה טילים. זה לא יהפוך את הקערה על פיה. אבל זה לא מלחמת בזק, כשאנחנו מדברים על איראן. איראן יש לזה, אתה יודע... בסדר, אז זה יהיה ארוך. היא מושכת דברים הרבה מאוד שנים, אנחנו יודעים, איראן עיראק. אבל מצד שני, מלחמה עם איראן לא תישאר בינינו ובינם לבד. כן. כן? זה כבר משהו הרבה יותר מערכתי. חוץ מזה, אני לא מומחה לאיראן, יש פה מומחים יותר טובים ממני לעניין הזה, אבל מבחינת ההיערכות להתגוננות, ההיערכות נעשית לתרחיש יחס מאוד חמור. זאת אומרת, התרחישים שאנחנו מדברים עליהם היום בפיקוד העורף, ברחל, במשרדי הממשלה, הם תרחישים חמורים. מה זה תרחיש חמור? תרחיש חמור זה מאות טילים ביום. מאות טילים ביום? כן. אוקיי. מאות טילים ביום שיכולים להגיע... אני לא אומר משהו שהוא סוף. זה הכוונה שלהם, אני לא בטוח שזה מה שהם הצליחו לעשות. לא, לא, אבל השאלה היא מה אנחנו נערכים, זה מה שהוא אומר. אני... ועם יכולת להגיע כמעט לכל מקום במדינת ישראל, שזה גם כן מה... שאנחנו מדברים על החיזבאללה או חיזבאללה ואיראן ביחד עכשיו? לא, לא, בלי עוד... כן. קודם כל חיזבאללה, את רוב הנשק שלה מקבלת מאיראן. אז כן. עכשיו תגיד, מה זה חשוב מאיפה זה בא? Mm-hmm. אבל יש להם כמות גדולה של טילים, שכולם מכירים את זה, והם יירו ככל שהם יוכלו. Mm-hmm. דרך אגב, אף אחד לא חושב שבמהלך של מלחמה נצליח להוריד אותם לאפס ירי, כמו שלא קרה במלחמת לבנון השנייה. כן. ולכן, והם גם יודעים שהבטן הרכה שלנו זה העורף. Mm-hmm. זאת אומרת... הניסיון שלהם לפגוע בעורף יהיה חזק וקשה. עכשיו אתה שואל אותי, האם אנחנו מוכנים? בעיקר כי מדובר בטילים, לא? זו דרך הפעולה, כן, פגיעה בעורף. אנחנו מדברים more of the same. זאת אומרת, זה אותו דבר כמו שהיה לנו, אבל עם כמויות הרבה יותר גדולות, עם מטענים יותר גדולים, עם קצת יותר נשק... מדויק. כמויות יותר גדולות זה אומר שאתה לא יכול, שיכולת העירות שלך קטנה. עכשיו אם מדברים על ההגנה, אז יש לנו את ההגנה האקטיבית כמובן, שאנחנו מכירים אותה. אפשר יהיה להגן במידה מסוימת, אי אפשר יהיה להגן כמו שאנחנו מכירים בצוק איתן, שכשירו עלינו כולם יצאו החוצה לראות את החגיגה. זה כנראה לא יהיה כך, ו... חלק מהטילים כן יצליחו להגיע ולפגוע. החשיבה היא גם על נשק כימי בתוך התרחישים האלה? כי איראן עשתה שימוש בנשק כימי, מלחמת איראן, גם העיראקים כמובן. האיראן עשתה שימוש בנשק כימי, גם הסורים עשו שימוש בנשק כימי נגד עצמם. תראה, כרגע לא מדברים על אפשרות של ירי בנשק כימי מול אוכלוסייה. אנחנו יודעים שבמידה מסוימת מדינת ישראל... ירדה מהעניין של להמשיך לחלק את המסכות. יש לזה גם יתרון. בזמנו, כשהתחלנו לחלק את המסכות בפעם השנייה, היו כאלה שאמרו לא לחלק מסכות. דרך אגב, בעיקר אנשי מודיעין אמרו לא לחלק מסכות, כי אם אתה מחלק מסכה, אתה נותן לאויב לגיטימציה להשתמש בנשק הזה. אם הם מבינים שיש לך מספיק הרתעה שלא השתמשו, אז אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל גם אם הסורים או האיראנים השתמשו בנשק כימי, מה שאני לא חושב שהם יעשו, בגלל הרע שזה יעשה במקום. היום אתה מסתכל אחורה על מלחמת עיראק, כן, מלחמת המפרץ, ופרסמת, המסכות היו דבר הכי מיותר עלי אדמות. תראה, ולהיות חכם... זה נכון, נכון. במבט לאחור. במבט לאחור. וזה גם זרה פאניקה אדירה. נכון. אני לא יודע אם היה פאניקה פחות, אם לא היו מסכות. כן. אני לא יודע. זה היה טראומטי, אבל בכל מקרה. זה היה טראומטי, זאת הייתה מלחמה טראומטית. עכשיו, אם אנחנו מספיק מוכנים, כמו שאת שאלת אותנו, אני חושב שנעשים מאמצים רבים מאוד בשנים האחרונות, גם מצד פיקוד העורף, שבאמת הבין אחרי מלחמת לבנון השנייה, שהקליינט שלו זה האוכלוסייה וצריך לטפל בה. מה שאנחנו יודעים שלא היה קודם לצערנו הרב,
וגם המערכת הזאת של רחל ומשרדי הממשלה, יש אפגרייד רציני מאוד בהיערכות. אנחנו מוכנים לגמרי? אף פעם לא נהיה כנראה מוכנים. קצת תרגענו, קצת תרגענו. קצת נבהלנו, קצת תרגענו. ככה אנחנו חיים במינה הזאת. קצת נבהלים, קצת נרגעים. אני רוצה רק להוסיף דבר אחד. העבירו ללבנונים ולכל הסביבה שלהם, בצורה הכי ברורה מכל הכיוונים, גם על ידי האמריקאים, גם על ידי הרוסים, פתיחה במלחמה, דוגמת ירי טילים כזה, יהיה אסון מבחינת לבנון. את זה הבהירו כולם, כולל לדעתי הסעודים. אבל גם זה לא מרגיע אותנו, אתה יודע. לא מרגיע אותנו, אני אומר, המלחמה הבאה תהיה אחרת לגמרי. לא, לפחות שגם הם יודעים שיהיה להם מחיר יקר. הם גם היום חלק מהשלטון בלבנון, זאת אומרת, יש עוד מנופים להרתיע אותם, מעבר לעניין של היכולת בנשק שלנו. רוני, עוד מילה רצית להגיד על העניין? בינתיים, יש לנו טילים בליסטיים, פיקוד העורף. מהפיפונים. הפיפון. אני לא הייתי מגזים. אני לא הייתי מגזים ביכולת של הפגיעה של הפיפון הזה. זה טוב שעושים מזה רעש, אבל לא צריך להגזים. לא, תראה, כשאתה רואה את האש ובמזג האוויר הזה, לא נעים, לא נעים. יש הבדל בין לא נעים. נגיד לך משהו, לשבת באולפן ולהגיד, לא נורא, האש שם בדרום. ושהחקלאים נשרפים להם כל השטחים שלהם, זה משהו אחר. אוקיי. נכון, בזמנים אחרים, אני מכיר שם את האנשים ואני מדבר איתם. אנשים מקסימים. אנשים מקסימים. זה לא נחמד, זה לא נעים, אבל מפה ולעשות מזה איום קיומי, לא צריך להגזים. תודה רבה לכם. תודה רבה לכולכם. טוב, האורח הבא שלנו, שתכף נפגוש אותו, הוא רפי קישון, הבן של אפרים קישון, שדווקא הפעם נדבר איתו על אביו, אז אנחנו רוצים עכשיו לראות קטע. מהשוטר הזולאי. קלאסיקה של הקלאסיקות. צ'ייקי אופיר הוא השוטר הזולאי. הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, שוב הוא לבדו, שוב רכים צילו. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, להשיב ניתן את מחוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה בוננו. רק להשיב ניתן את שחלף מזמן, איך העולם אז היה משתנה. 10 שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים, שוב ושוב סופר את הגלגלים. 10 שנים לפחות. מה? איזה יופי, אה? כמה פעמים ראית את הסרט, תגיד? מלא כמה פעמים, אבל זה שאני לא יכול להסתיר דמעה או שיורד לי כשאני רואה את הבעת פנים ה... טוב, לא חסר לך סרטים לראות, שמדברים על האבא, כן? טוב, אתה בעצם יש לך הרצאה, נכון? שאתה מדבר על אבא? כן, האמת שבשלב מסוים, זה קרה בעשור למותו של אבי, הפכתי מי רק רופא חיות פשוט צנוע וחביב. לשם כך נפגשנו בפעם הקודמת, כן? בדיוק, על זה דיברנו, אז אני נראה כלבת, אני חושב. והתחלתי לספר קצת את סיפורו של אבי והרצאה, ופה ראיתי שיש עניין עצום. זה באמת סיפור חיים מרתק, לא רק בקנה מידה ישראלי, אלא בינלאומי, ניצול שואה, שמגיע כעולה חדש לארץ בגיל 25, לא יודע מילה אחת עברית, אות אחת הוא לא מזהה. תוך שנתיים הוא כבר כותב, הוא מורסקות בעברית צחה ומופלאה, תוך 3.5 שנים הצגה, אחרי זה כותב במעריב, אחרי זה מערכונים ללהקת הנחל, שם צומח הדמותו של סלח שבתי. כן. הוא מחליט אחר כך לעשות מזה סרט, לא למד מעולם קולנוע, הופך לישראלי הראשון שמביא מועמד לאוסקר, מביא 2 גלובוסה ועוד המון פרסים. לא, זה העניין הזה שהוא נגע בנקודה המדויקת של הישראליות של התקופה הזאת, הבלגן, חוסר הסדר. בוא נאמר, אם הוא היה נולד בישראל, הוא בוודאי היה גם אדם מוכשר ומצליח, אבל לא היה לו אותה יכולת להסתכל על החברה הישראלית מהצד, להסתכל על השפה המוזרה הזאת ולשחק בה בצורה כזאת. כן, אתה חושב שזה מה שנתן לו את האפשרויות הזאת ואת ההבחנה הזאת? הוא בעצמו אומר, ובאיזשהו מקום הוא גם תמיד נשאר איזשהו קצת עומד מהצד, כן? הוא אף פעם לא חתר להיות הצבר, הפלמחניק, נגיד,
כמו אחרים, דן בן אמוץ נגיד, שבכלל לא ידעו שהוא מחול. ובהתחלה התחלתי לספר את סיפורו, ופתאום זה הפך למופע סטנדאפ ממש, עם, ברגע שהתחלתי להכניס עוד קטעים מהסרטים שלו, זה בכלל התפוצץ, ופתאום גיליתי את העבודה של אבי, לחפש את הפאנץ', לבנות משפט, מצחיק קצת, בוא נשנה את זה, בוא נבנה. אבל זה לא מדהים שזה עדיין עובד? שאתה אומר שאתה הולך להרצאות וזה עדיין, זה עדיין נכון. זה הרצאות, תסתכל על הסרטים האלה, סרטים מדהימים. המדהים, לא רק שזה עובד פה בארץ, זה עוד הגיוני, הוא בדיוק נגע בנקודות. אם הוא דיבר על בעיית הדיור והשיכון בסלח שבתי, זה עדיין קיים. על הנאום האדיר של סלח שבתי, שבו הוא זועק את הזעקה נגד האפליה הגזעית, שאומר לשכוח, למה אני צריך לשכוח את המסורת שלי? היא טובה בדיוק כמו שלכם, שאומר למזכירת הקיבוץ הקשוחה שקורית. אבל היו אנשים שראו בזה סוג של אנשים התנסות. אנשים שלא מבינים בתרבות ואומנות. כן. כל ההוויה, כל בני עדות המזרח, סוג של ההמצה של המזרחים. ממש יש לא. אנשים. כן, יש בודדים לא ש... ממש לא. גם, כן. גם ההמון לא ראה את זה כך. כן. כי אנשים נהרו לסרט, וואו, כי הוא לא דיבר מעומק ליבה, משפחות שלמות הלכו והזדהו עם הדמות. זה אנשים, יש אנשים שאולי חשבו שזה סרט דוקומנטרי, שאומר, זה בדיוק כל... לא, זה סרט עלילתי. לקחו דמות אחת, בדיוק כמו טוביה החולב. כן. האם הוא דמות גזענית? כל יהודי אירופה היו כאלה גלונים תמימים? לא, זה דמות. לא, אני מסכים איתך חייל עמית שווק. שהייתה אצלו המון אהבה לסלח שבת. מאוד. מסכים איתך, אין בכלל... עצם העובדה שעכשיו היה את סלח פה זה ארץ ישראל, והשימוש בסלח. זה בדיוק הסיבה, כי סלח הוא הראשון שזק. ואני גם התראיינתי מול דוד דרי, עורך הסדרה, ועוד המנחה עוד ניסה ככה לפתות אותו, כמו שאתה אמרת, יש מבקרים האומרים ש... לא, הוא אמר, ההורים שלי הגיעו לארץ בדיוק כשהסרט סלח יצא, והסרט הוא הראשון שהעלה את הבעיה של הקליטה הלא מוצלחת של בן אדם. הוא הצביע על מצבם וכך הלאה. גם האשכנזים לא יוצאים מי יודע מה בסרט הזה, אני אומר לך. בוודאי שלא, הוא מלגלג במיוחד על הקיבוצים, על הפקידים, על מפאי. סלח הוא הגיבור, האיש המוסרי. הוא מסדר אותם בכוח מוסריותו ועצמיותו. יש לי הופעה ממש מחר בטוקהאוס, בנמל תל אביב. אני מופיע גם הרבה בתיאטרון הקאמרי בסוף החודש. אתה מראה קטעים מהסרטים? אני קודם כל מספר את הסיפור, אבל בסגנון סטנדאפ. לא עומד ומספר אוויר נולד בבית הספר, אלא בסגנון סטנדאפ נורא מצחיק, המון סיפורים מצחיקים. אז תן לנו דוגמה. דוגמה אחת פשוטה, אני אומר, למה הוא נתקע עם המבטא הנורא הזה? בוא נאמר ככה, הוא הגיע קודם כל למעברה. נורא, אתה אומר? נורא, הוא גרי כבד, כן? בלי המבטא אין אפרים פגישות, אתה עושה צחוק מהעבודה עכשיו. הוא הגיע מהנמל, שלחו אותו למעברת שער עלייה, הוא אומר, קיבלתי צריף קטן עם אשתי הלוי חווה, עם משפחה ממרוקו, ו-12 ילדיהם העירניים. אמר בעדינות. אבל פה דווקא מתגלה שהוא מסתכל בני עדות המזרח, ואומר, חבר'ה, למה מזלזלים בהם? אז יש להם קצת מנהגים אחרים, מוזיקה אחרת, מאכלים אחרים, אבל הם ציונים נפלאים, אוהבים את המדינה בכל נפשם ומעודם, תורמים, נלחמים, מתיישבים למען המדינה. הוא עצמו היה נרדף שואה. וזה כואב לו הדבר הזה. אחרי זה הוא נשלח לקיבוץ, קיבוץ כפר החורש. לרוע מזלו, זה קיבוץ שהקימו יוצא הונגריה. אז מקבלים את פניו, שלום, פרנס, מולהדה, אוהל, יש אוהל, ופה קורית טעות טרגית איומה, כי הוא בטוח שככה מדברים עברית נכונה. אז הוא מאוד מתאמץ, וגם הוא אומר להם, אוהל, טוב, פוה, הוט, הוט, הוט. והוא אומר, הרגשתי שיש לי מבטא מצוין, אני משתלם. רק אחרי 3 חודשים הוא עוזב פעם ראשונה את אותה בועה הונגרית, יוצא לטור בישראל. הוא אומר, איזה מבטא מוזר יש לאנשים שלהם. הוא אומר, לא, אנחנו בסדר, שם זה מוזר, אל תלמד. אבל זה מאוחר מדי, זה נדבק. וכל חייו הוא נושא את זה כאות קין. הוא שר וזעף, והוא אומר לי גם בבית כאן, הוא אומר לי, הישראלים האלה מעצבנים אותי. כל אחד שבא אליי, הופ, הופך להיות להונגרי. איפראים, השם מזורעת, הופ. אני אומר לו, אבא, מה אתה רוצה? זה לא להגישי, זה מסורת ישראלית יפה, צוחקים במבטאים. הוא עצמו שווה סרט, נכון? הוא עצמו הדמות לסרט אדירה, אין בכלל שאלה. דרך אגב, הוא חזר להונגריה רק אחרי 35 שנה, כי הוא היה עריק. מעולם לא חזר, הגיע עם צוות טלוויזיה, התראיין בשטף, דיבר, שאלו אותו הונגרים, כמה זמן לא היית אצלנו פה בהונגריה? אמר להם 35 שנה. אמרו, מה? לא ייתכן? אין לך בכלל מבטא. אומר לי, אוי, איזה יופ, השמן הטוב באוזניי. תשמע, זה לא רק בום בצור, שם עם ה... זה דמות מדהימה. אני הצעתי לעיריית תל אביב, תעשו את סוף רחוב אלנבי, רחוב אפרים קישון, אין עוד רחוב על שמו. תשימו פסל של בום בצור עם זה בכיכר המוזנחת הזאת. זה יהיה אטרקציה תיירותית, זה הרי סרט שהצליח בכל העולם. זה סרט מדהים. זה מושג. בארצות אירופה, אתה אומר תעלת בלאומיך, זה ברור מה. תקשיב רגע, אני רק...
מילה אחת על ההומור שלו. איך הוא הצליח להישאר עם כזה הומור למרות סיפור חיים שהוא קשה? של השואה, נו. בגלל זה אנחנו היהודים אלופי הומור. מה הוא כבר נשקו של החלש הנרדף והנדקע? ההומור, מה כבר נותר לך? כן. אז זה גם הציל אותו. הוא התחיל לכתוב את הסיפור ההומוריסטי הראשון שלו בבונקר, תחת מטחי הפצצות בשואה. וזה היה המפלט, מכל אכזריות החיים, מתעלעובות החיים. אני עושה עכשיו תוכנית שנקראת מבט לאחור, והיא מראה כתבות מפעם, שנים ארוכות, שנות ה-70, כן. עכשיו, אתה מסתכל על הכתבות, נשבע לך, אתה רואה את אפרים קישון בכל כתבה. בכל כתבה, בעירייה בתל אביב. אתה רואה כתבות, פתחו את מעבר טאבה, המפגש בין הקצינים המצריים לקצינים הישראלים, אתה שוכב על הרצפה, אתה אומר, זה אפרים קישון. זה אפרים קישון. בגלל זה הוא גם אמר, אני לא עושה שום דבר, אני רק רושם את מה שאני רואה, טיפה מקצין, טיפה מחדד את ההומור. לא, אתה מצליח להבין מאיפה הוא לקח את הדברים, באמת. כשאתה רואה את הכתבות האלה של אז, אתה אומר, הנה, משם הוא שאף את הרעיונות. מה ששימחתי בהתחלה זה היה מופע, כאילו, הקהל הבוגר יותר שמכיר את קישון, הרבה חוגי בית, ששם אני גם מקרין את הכל. אבל לאט לאט ראיתי שגם תלמידים וגם צעירים, אפילו אנשים שעולים שלא שמעו את השם קישון, מתלהבים מהסיפור, זה סיפור מדהים. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לשים קצת פחות מצחיקים. כן, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לאודי נקר, ובעצם אתה רוצה להציג לנו איזושהי סטארט-אפ כזה, איזושהי... משהו טכנולוגי שמסייע, נכון? כן, בוא בהחלט. תסביר לנו על מה מדובר. קודם כל, ביטי. זה המכשיר הזה, קוראים לו ביטי. זה מכשיר שמיועד להחייה בזמן אמת. הוא בעצם נותן לנו משוב, פידבק קולי, כשהמטפל עושה עיסוי יעיל, עיסוי תקין. וזה מה שאנחנו בעצם צריכים היום בהחייה. כן. הדבר המרכזי בהחייה זה לעשות עיסויי לב תקינים. אומרים למגישי עזרה ראשונה, תעשה עיסוי לעומק של 5 סנטימטר. מאיפה הבן אדם יודע שהוא ב5 סנטימטר? נכון. ואז מה שרואים, שאנשים במצב אמת מגיעים להחייה, לא עושים כלום, מפחדים משברים בצלעות, עומדים בצד, ובפועל, אם היו עושים את ההחייה בצורה אפקטיבית, אז היינו יכולים לשלש את סיכויי הישרדות של הנפגע. אנחנו מדברים על מצב של דום לב, נכון? כן, מצב של דום לב, ודאי. עכשיו, צוותים רפואיים אפילו, גם הם, שהם מנוסים ועושים החייאות כל יום, הם מגיעים לעומק ממוצע של 3.8. הם חלופים, מה זה להגיע לעומק? כן. כמה לחיצה חזקה? אתה בעצם מניח את המכשיר הזה על אמצע בית החזה. יש לנו גם ציור על המכשיר שמראה איך לשים אותו. אני מניח את המכשיר על אמצע בית החזה. עכשיו, כדי שהעיסוי יהיה יעיל, כדי שאני אצור לחץ חזק על הלב, אני אזרים חמצן למוח, אמנע נזק מוחי ומוות, אז העיסוי צריך להיות עמוק. המכשיר הזה בעצם, שאני אשים אותו על בית החזה, אני עושה על גביו את העיסוי. כשאני אעשה עיסוי עמוק מספיק, אז הוא יצפצף לי, תן לי פידבק קולי שהעיסוי שלי יעיל, שחמצן זורם בגוף כמו שצריך. ודאי. אז הנה, הכנו פה במקרה, בובת החייאה. שתהיה בריאה, שתהיה בריאה הבובה. מעניין אם יש ורציה וטרינרית גם. זה אחר כך, זה הפיתוח הבא. רגע, אבל זה בעצם מסייע רק למי שכבר יודע איך לעשות את החייאה. לא, ממש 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 לא. אז קודם כל אנחנו רואים, המכשיר הזה הוא מאוד קטן, אפשר להניח אותו בכל ערכת עזרה ראשונה בסיסית בבית, וזה גם הרעיון שלו וקהל היעד, זה אנשים בלי ידע. פשוט מניח, תעשה עליו את העיסוי, מאוד פשוט, תעשה נכון, יצפצף לך. זה הכל. אז בואו נראה. אני פשוט מניח את המכשיר על אמצע בית החזה, בהתאם לציור שיש לנו כאן. אני עושה את העיסוי עם שורש כף היד על גבי המכשיר, כמובן שחשוב לפני זה לקרוא למד"א, ועכשיו אני אעשה עיסוי. כאשר אני אעשה עיסוי אפקטיבי... אוקיי. ייתן לך סימן שהגעת למקום הנכון. המכשיר מצפצף. כן, אם אני אעשה עכשיו עיסוי חלש, כמו שאתם רואים, לא קורה שום דבר. בעצם... זאת הדרך היחידה שלי. לאמוד את הפעולה שאתה עושה, באלף, כן? אבל מה ההבדל בין המכשירים השונים והצבעים השונים? זה האמת נטו ליופי. זה נטו ליופי. רצינו שהמכשיר בעצם יוריד גם את מקדם הלחץ. לצערנו אנחנו רואים שרוב המקרים... של מי? של המבצע? של המבצע, של המבצע. כי אחד כבר אין לו לחץ. ברכב הזה. לצערנו אנחנו באמת רואים שרוב המקרים שצריך לעשות החייה זה לאנשים שאנחנו מכירים, חס וחלילה בבית, ואז מקדם הלחץ פה עוד הרבה יותר גדול, ורוב האנשים פשוט לא עושים כלום. המכשיר מעיד לך אם אתה נמצא במקום הנכון גם? לא, על המכשיר, שימי לב, יש לי פה ציור שאומר לי איך להניח אותו. אני מניח אותו פשוט בהתאם לציור, אמצע בית החזה בנקודה הזאת. כשאני אעשה את העיסוי עמוק, הוא מצפצף לי, ואז אני יודע שהעיסוי שלי יעיל, לחצתי על הלב, חמצן זורם בגוף ומגיע למוח. האמת, לפני שבוע היינו בכנס מאוד גדול, הזמינו אותנו לכנס האיגוד הקרדיולוגי הארצי,
וראינו קרדיולוגים שבאים מכל העולם, רואים את המכשיר הזה מתלהבים, ומשפט מאוד חזק שככה נחרט לנו, שאחד הקרדיולוגים אומר, הייתי רוצה שלכל מטופל שלי יהיה דבר כזה. כן, הבעיה שאנשים זה... מבינים את המשמעות רק אחרי שקרה להם, והם לא עשו שום דבר. זה פשוט בודק אם אתה עושה את הפעולה נכון, זה הכל. לגמרי, לגמרי. זה לא מוצר יקר, כי תמיד שומעים כל מיני דברים חדשים, ואתה אומר, אני חייב אחד כזה, אבל כמה זה עולה? זה יפה בסלון, זה... לא, אני מחזיק מפתחות, או את יודע, איפשהו במדבר. זה החזון שלנו, בעצם החזון הראשון של החברה, היה save as many lives as we can, ולכן יצרנו את המכשיר הזה, נכון לעכשיו, העלות שלו היא $19 במחיר הקדם, ממש אנחנו אומרים שזה כמו מנה ראשונה במסעדה, זרוק את זה בערכת עזרה ראשונה בבית, חס וחלילה, אם יקרה לך אירוע, שזה יהיה לידך. בעצם המחיר הזה מאפשר לנו למכור את זה לכמה שיותר אנשים, להפיץ את זה לכמה שיותר. בינינו, גם אם הייתי אומר לכם שהמחיר הוא $35, הייתם עדיין אומרים שהוא זול, אמרו לנו הרבה מהלך כל הדרך, תעלו טיפה את המחיר. לא, אנחנו רוצים בסופו של דבר מחיר שכל אחד יוכל לקנות את זה, להפיץ את הבשורה. ראינו התרגשות מארגון הלב האמריקאי. אוקיי, נמכר בחנויות? כן, אפשר לקנות את זה דרך האתר שלנו. המכשיר הגיע בעוד חודש וחצי. כן, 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 רק לדעת. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לסופרת והסוציולוגית דריה מעוז, ואת בעצם הוצאת רומן חדש, נכון? כן, ימי אהבה. ימי אהבה, אולי ספרי לנו על הספר? ספר שביעי שלי. זה ספר על זוג שמגיע לטיפול זוגי, זוג במשבר שהאישה היא אישה מוחזקת. אבל יש זוג שלא מגיע לטיפול? מה? יש זוג שלא מגיע לטיפול. לא, אישה, אם כל זוג צריך את הטיפול, אני בטוחה שהרבה לא מגיע. היא אישה כאילו לא עובדת, היא לא עושה הרבה עם עצמה, והבעל בוגד, אז היא כאילו ממש תלויה בו. ואז הם מגיעים לטיפול זוגי אצל מטפלת מאוד מקצועית, מאוד טובה, מאוד מזה, היא בעצמה גרושה, ולאט לאט יש איזה רומן שמתפתח בין המטפלת הזוגית לבין הגבר הזה, שהוא מאוד קריזמטי ושרמנטי ו... בין המטפלת לגבר? כן. אוקיי. כן. וזה נולד מזה שבאמת הכרתי מקרים, גם באופן אישי וגם מרחוק, של אנשים שהיו בפסיכיאטרים, שניהלו רומן עם המטופלת שלהם, הפסיכולוגים, אני מכירה גם כמה שהתחתנו, ואז התחלתי לחקור את הנושא. כי על פניו, זה נשמע תקין. כמה את מכירה? אני מכירה שלושה. בעיקרון, יש משהו כמו 20% מהמטופלים עוברים לפחות פעם אחת דבר כזה בחיים שלהם, לפי מחקר בישראל. כן. 20% מטופלים. איזה דבר הם עוברים? 20% מהמטופלים בארץ עוברים איזשהי ניצול מיני או איזשהו רומן מיני עם המטפל שלהם. 20%? שזה היום ונורא. כן. כן, זה מספר מפחיד, מה שאמרת. כן, ממש. בערך 10% מהמטפלים ניהלו אי פעם רומן עם המטופלת שלהם, פסיכיאטרים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים. ולפי מחקרים, 95% מהמטפלים הגברים נמשכו אי פעם למטופלת שלהם. 95%, זה המון. כן, נמשכו. זה נורא, כן. נמשכו מתוכם 10% עשו עם זה משהו. כלומר, ניהלו רומן. נעשה מחקר. שאלו אותם והם עלו בכנות. כן, מחקרים שחלק בארץ, חלק בחול. יש כאן עורך דין בארץ שנקרא עורך דין שרור, שעוסק בזה, שהגיעו אליו עשרות מקרים של מטופלים שניהלו רומן עם המטפל שלהם. לפי החוק זה אונס, יש לזה 4 שנות מאסר. אבל החוק הוא חדש, יחסית מ-2004, וגם יש תת דיווח, יש 2% שמתלוננים במשטרה. ברור, אם אתה ניצא בטיפול, אז סביר להניח שאתה לא רואה את זה באופן הזה, ואתה לא חושב שזה הסבר, פרויד דבר על זה. אתה גם מאוד חלש בסיטואציה הזאת. כן, אתה מגיע מאוד במקום שאתה פגוע. כן, פרויד דבר על זה לפני 100 שנה, הוא קרא לזה עברה נגדית, או עברה אירוטית. יונג ניהל רומן עם סבינה שפילריין, שהיא המטופלת שלו. אנחנו מכירים הרבה רומנים, גם מהשנים האחרונות הייתה אחת ג'ודי, שכחתי את השם המשפחה שלה, שניהלה רומן עם המטופל שלה, היא פסיכותרפיסטית. כן. ניהלה רומן וכתבה על זה, Love in the Afternoon, כתבה על כמה, לא ניהלה רומן, אבל היא מאוד נמשכה לזה מטופל שלה. איך מטפלים בזה? זאת אומרת, כמו שאת הציגה את זה, זה כמעט בלתי נמנע. את אומרת, 95% מהמטפלים... 95% נמשכים, ועוד 10%... זה רק אומר שאם אישה רוצה ללכת, עדיף שתלך למטפלת ולא למטפלת. אבל גם נשים נמשכות למטופלים. יש לנו דוקטור תמר כפרי, ישראלית, שישבה בכלא, אני חושבת, הורשעה לפחות על הנושא הזה. אגב, הם מנהלים גם רומנים הומוסקסואליים, וגם, זאת אומרת, יש כל מיני, לא רק זה. אנחנו לג בעומר, ועונת החתונות התחילה, ואנחנו מגיעים פה לכל ה... לא, כי זה נושא מאוד מעניין. לא, מרתק. האמת שמפחיד גם באיזשהו מקום, כי... נתונים די מדהימים. כן, אבל גם על העניין הזה של נישואים, יש בכלל סיכוי ל... היום קראתי שבביתר עילית יש עלייה של 61% באחוז הגירושים. ביתר עילית, שזה מקום חרדי. חרדים, כן, יישוב חרדי. אז לשאלתכם, האם יש היום הנישואים זה באפר או חסם... נגד גירושים, אז לא ממש. כאילו, אנחנו רואים שגם בחברה החרדית, וגם בטח שבחברה החילונית, יש
עלייה מאוד גדולה של אחוז הגירושים, משהו כמו היום בערך מדברים על שליש. למה? בעיקר בגלל שנשים, ככל שהן נהיות יותר עוצמתיות, יוצאות לעבודה, מתפרנסות, ברגע שיש להן כוח, הן יכולות לעזוב. גם נשים חרדיות, זה שינוי אדיר בחברה. רוב היוזמים של הגירושים זה נשים. עכשיו, אחת הסיבות שהאישה המוחזקת שלי לא עוזבת את בעלה, למרות שהוא מתעלל בנפשית, זה בגלל שהיא מוחזקת, זה בגלל שהיא לא עובדת, ואין לה, היא כאילו תלויה בו נפשית וכלכלית. אז לכן זו הסיבה היחידה אולי המרכזית שהיא לא עוזבת, והמטפלת הזאת... המטפלת מתאהבת בו? אבל לאט לאט היא מוציאה אותה מהקשר, היא מחזקת אותה, והיא גורמת לה לחזור לעבוד ולפתח תחביבים אחרי חברה, אבל היא עצמה נשבט, כי הגבר הזה הוא מאוד ערמומי כזה ושרמנטי, היא עצמה נשבט בכסמה, בזמן שהמטופלת שלה יוצאת לאט לאט מהזוגיות. זה נורא מתסכל מה שאת אומרת, כי דווקא היא, שהיא באה ממקום של אישה עובדת, שמטפלת גם באחרים, היא נשבט בכסמו של זה שמתעלה במישהו אחרת. רציתי להראות שיש גברים כאלה, בדרך כלל, זה כמו 50 גוונים של אפור, אבל כמובן לא צור סגנון של סיפור, אבל יש את הגברים הקריזמטיים האלה, שהם מאוד שרמנטיים ומאוד אינטליגנטיים, בדרך כלל עשירים, חזקים, אסרטיביים, שהם יכולים לגרום כמעט לכל אישה לאבד את עצמה, להיכנס לאיזו אובססיה כלפיהם. יש להם את היכולת הזאת, יש גברים מסוימים כאלה, לא יודעת אם אתם מכירים באופן אישי, אבל שמצליחים כל אישה שהיא אפילו את החזקה ביותר, איכשהו, כאילו, כמו קורי הכביש כזה, לכלוא אותה בתוך, ללכוד אותה. אז עכשיו, לא היה הגבר כזה, את הגבר החמוד, הנחמד, היציב, יתה נשואה לאחד כזה. כן. תמיד יש את המתח הזה להרבה נשים בין הגבר היציב, הסולידי והנחמד והרגיש והנעים, לבין הגבר היותר סוער ויותר... אי אפשר לסמוך עליו, אבל הוא הרבה יותר... את חייבת לתת פה איזשהי פן חיובי, כי התחלנו מזה ש-95% מהמטפלים נמשכים למטופלות, לזה שגם האישה החזקה מעדיפה ללכת עם הגבר המתעלל או המתנהג בצורה כזאת. הפן החיובי שיש סוף טוב לספר. איזה תקווה. יש סוף טוב לספר. סוף טוב, happy end. כן, הטובים מנצחים. המטפלת חוזרת לבעלה הקודם? לא, לא, אל תגיד. אני לא אעשה ספוילר, אבל יש סוף טוב. טוב, אז לפי זה, איך את בכלל רואה חיי אהבה? כלומר, מה, מתוך כל הבלגן הזה, איך בכל זאת את רואה את החיבור בין בני זוג ואיך הוא יכול להחזיק מעמד? תראי, בימינו יש כל כך הרבה גוונים ואפשרויות, יש פוליאמוריה, יש זה, יש כל מיני סוגים של דברים. אני חושבת שלאט לאט הזוגיות הנורמטיבית לאט לאט מאבדת מכוחה. כן, את חושבת שהמוסד הניסויים לקראת סיומו? יכול להיות שאנחנו נחזור אחורה לאיזה מין יותר משהו קהילתי כזה, יותר משהו שהוא ככה באמת עם כמה אנשים ביחד. תראי, הבעיה יותר היא משפטית, בגלל שאנחנו, כשיש הרבה הורים, אז לא יודעים של מי הילד, של מי המזונות. אנחנו יודעים היום, אגב, אתם מכירים את הנתון הזה, שהרבה ילדים, הם לא הילדים של האבות הביולוגיים שלהם. נכון, היום יש המון בגידות, אחוז הבגידות הוא עצום. פוליאמוריה. אבל זה באמת נכון שזה היום יותר? זה לא משהו שתמיד היה, אבל אולי היום אנחנו מודעים לזה פשוט? תמיד היה, כן. תמיד היה, אבל היום נשים בוגדות הרבה יותר מאשר פעם. בוא נכניס את הרשתות החברתיות לתוך המשוואה הזאת. כן. מה זה עושה לכל הסיפור הזה? תראה, פעם זה היה באמת, לא הייתה לך ברירה. היית נשאר עם מישהי גם אם אתה לא ממש אוהב אותה, והיו נשואים 60 שנה, היד לא הייתה קלה על ההדק. אני גם מראיינת זוגות מאוד מאוד מבוגרים. שהם 60 שנה ביחד, הם אומרים, הצעירים האלה ישר מתגרשים, אין להם את הכבוד לנישואים. אבל יש גם תופעות של גירושים בגילאים האלה, זה מאוד מבוגרים. כן, היום יש המון... מתעורר בבוקר שם מישהו ומפרק את החבילה. יש את העניין הזה של להגשים את עצמך, את האושר האישי שלך, פחות בקטע של... נכון, מתחשבים בילדים, זה נכון, וחושבים לא לפגוע בהם, אבל יש את העניין הזה של קודם כל אני ארגיש מאושר, ואז הילדים יהיו מאושרים. אז זה לגיטימי שאני אפרד מהבן זוג שלי, ואני אמצא... עכשיו יש כל כך הרבה אופציות היום, כל כך הרבה אפשרויות להכיר, וזה כאילו... יש איזו תחושה שזה נורא קל, אבל הגיבורה שלי, הגרושה, בימי אהבה, רואים שזה לא כזה קל להיות בשוק הזה. כי בסך הכל יוצאים דייטים כל כך מזעזעים, וכל כך... האמת ששבוע שעבר דיברתי פה עם אחד הכתבים הצעירים, ואמרתי לו, הוא אמר, אני חייב להתחתן, לא יכול, אני כל היום פה בעבודה. אמרתי לו, תגיד, איך מכירים היום בכלל? הוא אומר לי, רק דרך הרשתות. וזה נורא הפתיע אותי, שהכל מתנהל כאילו שם, בשביל להכיר צריך לצאת החוצה, לא? יש לי חברות שהן כבר לקראת פרק ב' או בגרושות וזה, ומספרות לי על כל מיני חוויות בטינדר, ואפשר לכתוב רק כזה ספר, אבל זה גם מסעיר, אבל זה גם נורא מעייף, נורא ממרא, כאילו זה דורש המון אנרגיה. כן מתקשר, לא מתקשר, כן שולח לחזרה, לא שולח, נעלם, חוזר לאשתו. עוברים כל כך הרבה חוויות. זו סביבה לא מאוד מסוכנת. כן. לא לגמרי. יש את הדברים הטובים, אבל יש גם את המון דברים. אבל מאבדים המון מהאינטימיות, מהדיבור הכנה, כשהכל נעשה דרך המכשירים האלה, לא? אז לכן אני בעצם מביאה כאן בספר גם את הפן של הזוגיות, הנישואים, וכמה זה שוחק וכמה זה מעייף, וגם את הפן של אלה... שאת כן נפרדת מבעלך, אז גם שם זה קשה, כי אז את צריכה כל הזמן לחפש דייטים. אז
אז השאלה מה עדיף, אני לא יודעת, אבל יש יתרונות גם כמובן בכל דבר. טוב, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה, השיחה. מקווה שיהיה טוב, מקווה שיהיה טוב. לג בעומר, חתונות, חתונות. תודה לכולכם. תודה רבה. שבת שלום. שרון, היה תענוג. תודה רבה. שבת שלום, וניפגש שבוע הבא? ברור. שישי בחמש. מה אנחנו יכולים לעשות אחרת ביום שישי? שום דבר. ביי.